אפשר להתחיל? ערב טוב. אני שמח ומתרגש להגיע הלילה לבית כנסת מגן דוד של הקהילה החלבית פה בחולון. אני מרגיש קצת כמו בברוקלין, אבל הוא אומר שפה זה האורגינל, ופה התחיל הכל, לא? פה ובסוריה. הכל לך התחילה פה, אתם אומרים, לא בדיעבד. שהם לא ישמעו רק. ראינו בפרשה, השיעור הזה לפני שאני אשכח, שיהיה לעילוי נשמע דבורה בת מרסדס. ראינו בפרשה שיעקב אסף את בניו מסביבו, ואמר להם, יאספו ואגיד עליכם את אשר יקרה אתכם באחרית הימים. זאת אומרת, היה לי יעקב תמונה ברורה, מה הולך להיות פה בארץ, בעולם, באחרית הימים, והוא עמד כבר לתאר את הסוף, ממש, את הימים האחרונים. השאלה, מה זה את אשר יקרה אתכם באחרית הימים? זה השאלה. זה היה צריך להיות רשום עם ה', לא עם א', יקרא אתכם, כתוב. אשר יקרא אתכם באחרית הימים. היה צריך להיות אשר יקרה לכם באחרית הימים, או יקרה אתכם. ומה למה זה כתוב באלף? אבל חנן וסרמן, השם יקום דמו, בספר שלו קובץ הערות, הוא אומר את זה בשמו של החפץ חיים, הוא אומר, יש שתי סוגי צרות בעם ישראל. צרות גופניות וצרות רוחניות. ועל זה יש שני חגים. פורים, שזה על הגוף, וחנוכה, שזה על הנשמה. כן? פעם אחת גזרו גזרה על הגופות, פעם אחת גזרה על הנשמות. המקור של צרות של הגוף וצרות של הנשמה הוא אותו מקור או ששני מקורות שונים? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? בן אדם עכשיו יש לו צרות, מחלות, כאבים בגוף, שברים, עייפות, לא יודע, כל מיני בעיות. וירוס, לא יכול לזוז, כואב. מה באותו מקור? ויש בן אדם שיש לו בעיות רוחניות. צרות רוחניות, צרות לנשמה. אז באמת רבותיי, חפץ חיים אומר, זה יסוד ענק לחיים, שלא תשכחו את זה לעולם. לא יודע אם אי פעם שמעתם את זה, אולי כן. הנה גם נפתחו שערי שמיים, ברוך השם. הבאתי את הגשם, אצלנו כל יומיים שלושה יש כאלה גשמים בלי סוף. רק נחלתי פה, התחילו הגשמים, מעניין. בקיצור, אז אומר החפץ חיים, שצרות גופניות מגיעות מגזרה של מי? של הקדוש ברוך הוא. וצרות גופניות, סליחה, צרות גופניות מגיע מגזרה של הקדוש ברוך הוא. בצרות רוחניות ממי מגיע? לא מגזרה של הקדוש ברוך הוא. ממי מגיע צרות רוחניות? מנסית רעך. יש אחד שממונה על צרות לגוף, וזה הקדוש ברוך הוא. כאבים, מחלות, כל מיני בעיות כאלה. ויש צרות רוחניות שזה בא מנסית רעך. אך כיוון שעכשיו גילינו שהצרות שלנו בחיים יש להם שתי מקורות שונים, פעם אחת יורה עליך ערבי, פעם אחת יורה עליך גרמני, זה לא אותו דבר. נכון או לא? עכשיו אתה מבין שיש שתי מקורות ירי. אז מה עכשיו נעשה? אין, אפשר לטפל בשניהם באותה שיטה. אז אומר החפץ חיים, בצרות גשמיות, איך ניפטר מהם? הפסדי ממון, מחלות, בעיות כאלה. מה נעשה? אומר החפץ חיים, די
לעורר זכויות על ידי תפילה ומעשים טובים. זהו. מתפלל לפקוט להשם ולהרבות במעשים טובים כדי שנמצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. כמה שאתה יותר מוצא חן בעיני השם, לשטן לא נעים לקטרג עליך. הוא יודע שעכשיו זה את רצון. ברוך הוא מתמוגג ממך. אתה לומד, אתה משקיע, אתה תורם, אתה עוזר למסכנים. אז עכשיו שהשטן רוצה לבוא ולהכניס איזו תביעה נגדך, על משהו שמגיע לך, כדי להחמיר עליך את הכאבים, או להביא עליך כאבים חדשים, זה לא שעת רצון. צריכים לחכות לשעת הכושר. מתי יהיה לו שעת הכושר? אף פעם, זה תלוי בך, אל תיתן לו אף פעם. כל הזמן תהיה עסוק במעשים טובים. אז ממילא, כל פעם שהוא ירצה להביא את הקייס לפני השופט, הוא יראה שהשופט והנאשם הם במצב רוח טוב מאוד עכשיו בדיון. נגיד, זה לא הזמן. נגיד לו, מה, תכניס? לא, לא, זה לא היה הזמן, מה? שופט היה מעיף אותי מהמדרגות. בא להם אחרי שבוע, גם זה לא הזמן, מה? הוא מוצא חן בעיני השם, ונוח מצא חן בעיני השם. אברהם הוא אבי, כן? יוסף הצדיק, אלה אנשים שהשם אהב אותם. מה עם צרות רוחניות? איך עכשיו נתפטר מצרות רוחניות? זה לא אותו דבר? מה אתם אומרים? אם אדם מתפלל על הבעיות הרוחניות שלו וירבה במעשים טובים, זה לא יפתור לו את הבעיות הרוחניות? אז למה, אז אם ככה זה אותו דבר, אז למה אנחנו אומרים שיש שתי מקורות ושתי שיטות להתמודד? זו שיטה אחת בעצם. שיטה, אבל תשמעו טוב רבותיי, זה חידוש ענק. כדי לבטל צרות רוחניות, צריכה להיות מסירות נפש גדולה שבכוחה לשבר את הקליפות. סתם מעשים טובים ותפילה לא יעזרו לבד. צריך סוג של מסירות נפש יוצא דופן. יוצא דופן. זה, אתן לכם דוגמה, מה זה קליפות? עכשיו יש לך תפוז, יש לו קליפה. נכון? הפרי מוגן, יש מחיצה בין הפרי לבין האוויר. שלא יתייבש, שלא יתרכב. הוא מגן עליו טוב. עכשיו, אם נשים קליפה אחת דקה, הוא מגן עליו. אם נשים עוד קליפה, מגן עליו עוד יותר. אם נשים עוד קליפה, כמה שהקליפה יותר עבה, ככה הפרי יותר מוגן, נכון? למשל, אבטיח, אבטיח, הקליפה שלו כל כך עבה, אתה לא יכול לשבור אותו אפילו אם היה, תן לו מכות, מכות נשאר שלם. פירות אחרים, תיתן לו מכות, הוא יהיה בוחור בסוף. זאת אומרת, רואים, ככל שהקליפה יותר מתאווה, ככה יש מחיצה בין הפרי לבין העולם. כשאדם עושה עבירות, לפי הקבלה מוסבר, שכל עבירה נוצרת מעטפת מסביב לנשמה. כאילו שעכשיו שמת את הנשמה בתוך איזה נייר, ועוד נייר, ועוד נייר. ועוד נייר, כמה שיותר ניירות, נהיה יותר חושך בפנים. אז ככל שיש יותר עבירות, יש יותר קליפות. ככל שיש קליפות מסביב לנשמה, זה מונע ממנה את האור האלוקי. אז הנשמה יושבת במחשבים, זה מה שאומרים, במחשכים או שיבני השם. זאת אומרת, בגלל שאני עושה עבירות, נהיה קליפות, אז אני עכשיו יושב במעמקים, במחשכים, בחושך, חושך רוחני. איך יוצאים מהדבר הזה? מתפללים, מתפללים, אבל זה מציאות. אם אדם עכשיו לא עלינו קרתו לו יד, עכשיו הוא יתפלל 50 שנה שיצמיחו לו יד. תצמח לו יד? לא. לא, כי זה מציאות כבר. לשנות מציאות, לשנות מציאות שנוצרה, צריך מסירות נפש במדרגה גבוהה מאוד. אבל בתנאי שזה מציאות רוחנית, שזה עוד אפשר לתקן.
מבחינה גשמית, את הנעשה אין להשיב, מעוות לא יוכל לתקון. עכשיו אנחנו מבינים את דברי יעקב לבניו, אשר יקרא עם א', אבא שבשמיים קורא לבניו, הוא ממתין ומצפה שיבוא אליו. אם יזכו ויתעוררו מן הקריאות, לא יהיו זקוקים לצרות ולגזרות קשות ולפוגרומים ולכל מיני דברים אחרים. אבל אם לא יאזינו לקריאותיו של אבא, הוא יביא עליהם פחד נורא שיאיים על חייהם. זה מה שנאמר בפרשת בחוקותיי, והפקדתי עליכם בהלה. אדם חי בפניקה, כן? ואז הם מהבעלה מזדעזעים ושווים בתשובה. כמו שהגמרא אומרת, גדולה עשרת הטבעת שהסירה חשברוש ונתן לאמן, יותר מ-48 נביאים שבאו ונתנו מוסר ואימו וצעקו והפחידו וכל מה שעשו. בסופו של דבר, ברגע שנגזרה גזרה על שואה, לא עלינו, שהחשברוש נתן את הטבעת לאמן הצורר, כולם חזרו בתשובה. וזו התשובה לשאלה המפורסמת, איך ייתכן שכתוב בגמרא, מבני בניו של אמן לומדים תורה בבני ברק. בדורות הבאים יזכו צאצאיו של אמן להתגייר. איך אנחנו יודעים שהם התגיירו? כי לא מלמדים גויים בישיבת תורה. אמרתי שעכשיו יש איזו פרשה שמזעזעת את הארץ בימים האחרונים, שאיזה עילוי תורני, בחור צעיר שעמל בתורה והגיע למדרגה, התברר שהוא גוי. אמא שלו הודיעה לו שהוא גוי. אמרתם על זה או לא? הרב יצחק יוסף דיבר על זה בדרשה האחרונה שלו. הוא רצה לחדד את ההבדל מתי מגיירים מהר גוי ומתי מושכים אותו כמו שכתוב בהלכה. שבא הגוי ורק מתחיל ולא יודע ממינו משמאלו ולא יודעים אם הוא יהיה רציני או לא, דוחים אותו, לך תבוא עוד חודש, תבוא עוד חודשיים, לראות כמה הוא רציני. יש כאלה בדקה מתייאשים, אלה לא היו מחזיקים שבוע בדת. אבל יש כאלה חוזרים, אבל חוזרים באדישות, יש לי אלפים כאלה, אלפים, אי אפשר לספור כמה. באמריקה, אני מדבר באנגלית, אז הם מתלהבים, כל הגויים שומעים את זה בכל העולם. כל שעה מקבלים אימייל, תעזור לי, תודה, תעזור לי להתגייר, תעזור לי להתגייר, אני אבוא לניו יורק, כל מיני סיפורים. רובם, איך שאני אומר להם, תשמור שבע מצוות בני נוח, ואני מפרט להם במהירות מה זה, ותהיה בן אדם טוב, תאהב את עם ישראל, את הקדוש ברוך הוא, ומובטח לך גן עדן של גויים. רובם פה כבר נשרו. גן עדן של גויים. נשרו כבר. קיבלו את הפרס שלהם כבר. כן, לא כבר נחה דעתם. כן, יהיה לי גן עדן, אני לא חייב להיות יהודי. למה? אצל הנוצרים והמוסלמים, כיוון שהם דתות שקריות, זה דתות של שקר והבל, אז שאנשים נוכלים, ממציאים דת, ברור שזה שונה ממה שהשם, כי השם זה חותמו אמת, ואנשים הם נוכלים. מי שבא כבר וממציא דת שקרית, הוא רוצה לשבח ולהדיר את שמו, נכון? איזה אדם ימציא דת? אדם שהולך וכותב ספר, ומזייף אותו כביכול זה מבורא עולם. זה אחד הנוכלים הכי גדולים בהיסטוריה. אדם כזה, מה מניע אותו? הוא רוצה להיזכר בהיסטוריה כמנהיג. כמו שהיה משה ואברהם, יצחק, יעקב, נוח, כל מיני אנשים גדולים, הוא גם רוצה להיכנס להיסטוריה. והוא רוצה בחייו לשלוט. ראינו עכשיו דוגמה. ליצן ארור, החליט שהוא רוצה להיות ראש ממשלה. אז ראינו דוגמה למה הוא מסוגל לעשות, לשרוף את המדינה בשביל שישב על הכיסא, שיצלמו אותו קצת הערבים, או שינגנו לו קצת מוזיקה שהוא בא אליהם. ראינו למה תאוות שלטון, ראינו איך היא מעבירה אדם... ליצנות, באמת זה... ליצנות, זה ליצן, זה. אדם כזה צריכים לתת לו סוכריה וגלידה ולהושיב אותו איפה שהילדים, בגן ילדים, שישחק איתם עם המכוניות האלה מפלסטיק. שם הייתי שם אותו. זה מה שמתאים לו. לא הייתי תולה אותו כמו שמגיע לו. לפי הדין היה צריך לתלות בוגד כזה, ששיתף פעולה עם אויבי ישראל שקוראים להשמדתנו ונתן להם את כל הכסף של המדינה,
זה בוגד שלפי התורה היה צריך לתלות אותו. אבל אני הייתי עושה לו משהו יותר טוב. מושיב אותו בגן ילדים עם ילדים בני שלוש, עם סוכריה על מקל ובמבה, ומביא את כל העולם שיצלם אותו. איפה הסוף שלו? כן. זה מה שצריך לעשות לו. אז בקיצור, אחד שבא וממציא דעת, אז הוא רוצה לשלוט. הוא רוצה גם, הוא חושב אולי שהוא הכי חכם. הוא חושב שהוא יציל את המולדת. אז הוא רוצה גם כסף, יש פה גם כספים, נכון? לא צריך לספר לכם מה הולך היום בפוליטיקות. אז עכשיו אני שואל, אז אחד כזה הוא כבר נוחל מלכתחילה, הוא בא וממציא דת, נכון? אז עכשיו, איך הוא יכתוב למאמינים שבדת שלו, שאם... הוא רוצה הרי להגדיל את הדת, איך הוא יגדיל? אם הוא יגיד לאנשים שלא נמצאים בקט שלו, מי שלא ייכנס לקט שלי לא יהיה לו עולם הבא. אם הוא יגיד להם, לא, אתם יכולים להישאר מה שאתם, מה אתה? אתה יהודי? תשאר יהודי. מה אתה? נוצרי? תשאר נוצרי. מה אתה? ערבי? מוסלמי? תשאר מוסלמי. אתה בודהיסט? תשאר בודהיסט. אתה רוצה להצטרף לקבוצה שלי? תצטרף. אם תהיה מה שאתה, יכול להיות לך גן עדן. אם תבוא אלינו, גם אצלנו יהיה לך גן עדן. טוב, זה לפחות אובייקטיבי. לא מניפולטור. אבל למשל, אצל הנוצרים, אם תבוא ותגיד להם, תגיד לי, אם אני אשאר יהודי, הרי אתם בעצמכם אומרים שאנחנו עם הנבחר, ואני לא מקבל עליי את ג'י-סי, אז אני, יש לי גן עדן? מה פתאום? מי שלא מקבל את ג'י-סי הוא כופר. מה זה? מי יגאל אותך? חייב להאמין בו. קבל אותו עליך. ואם אני לא אקבל, תשרף שנים בגיהנום. אתה בא למוסלמים, תגיד, אם אני אשאר יהודי צדיק, אמשיך לעשות דברים, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותי, שאתם בעצמכם מודים. אבל אני לא רוצה לקבל את הנבואה של מוחמד. עזוב אותי מוחמד, אני מספיק לי, יש לי כבר 48 נביאים יהודים. מסתפק בהם. מה אתה אומר? אפשר? מה פתאום? אם לא תתאסלם, אתה ישר הולך לגיהנום. העם היחיד שאומר לגויים, מה פתאום שתתגייר? תישאר מה שאתה. לא, לא, אני רוצה להיות יהודי. לא, לא, לא. תישאר מה שאתה. מה אתה, ערבי? תישאר ערבי. סיני? תישאר סיני. תישאר קריס, תישאר מוסטפה, תישאר מה שאתה. רק מה? שמור שבע מצוות בני נוח של הגויים, לא קשור אלינו. אנחנו עם ישראל, זה משהו אחר. תהיה בן אדם טוב, ויהיה לך עולם הבא וגן עדן והכל. לא רק שלא מתחננים אליו להיות יהודי, להפך, מערימים עליו קשיים. אבל אם עכשיו יושב בן אדם, לומד תורה כמה שנים, כבר בקי בשס, הלכות, מקיים מקלה כבחמורה, ופתאום התברר לו שאימא שלו זה מהחבר העמים, כי כמעט כולם שם גויים. גמרו על המדינה. אחד הטרגדיות הכי נוראיות בתולדות עם ישראל זה העלייה מחבר העמים. לא שיש לי אישית משהו נגדם בתור אנשים. שיבושם להם, מה, אנחנו לא מאחלים לאף אחד רע. אבל הם לא יהודים. זה מדינה של יהודים פה, לא חסר מדינות לגויים. רוסיה לבד זה פי 100 מישראל. חסר להם מקומות? יש מלא. אבל, כיוון שהם באו לכאן, והרבה ישראלים התבלבלו כאילו שהם יהודים. לא ידעו שהם גויים. אז עכשיו מתברר להמון שהילדים שלהם או הנכדים שלהם הם גויים. זה החורבן, לא שהרוסים אנשים רעים. יש בטוח ביניהם אנשים טובים, ויש אנשים רעים, כמו בכל עדה אחרת. אנחנו לא מדברים כאן על גזענות, שלא יהיו אי-הבנות, כי להיות גזען זה עבירה מהתורה. לסנוא בן אדם בגלל המדינה שהוא נולד בה, או הצבע העור שלו, או המבטא שלו, או המסורת שממנה הוא בא, זה נגד, להיות נגד בורא עולם. בורא עולם ברא בן אדם שחור, איך אתה יכול לסנוא אותו? בורא עולם החליט לעצב אותו בצורה כזאת. יש אומן, עושה תמונה לבנה, עושה תמונה כהה. אז אתה אומר לו, את זה אני שונא, לאמן. אז הוא אומר לו, מה, אתה שונא עבודה שלי? אז אתה לא מערית שלי, אתה. אם יש עבודות שלי שאתה אוהב ועבודות שלי שאתה שונא, אז אתה הולך נגדי. בסדר, אז אני לא מעוניין, צא מהמועדון חברים שלי. אתה לא שייך שם. הבנתם? לכן אסור להיות גזען.
צריך לדון כל אדם ואדם באשר הוא שם, אם הוא בן אדם צדיק או אם הוא בן אדם רשע. ולפי זה להתנהג בהתאם. אתם יודעים, באמריקה יש הרבה יפי נפש. פה קוראים להם שמאלנים, בסדר, זה אותו דבר. ומה זה היפי הנפש האלה? כשאתה אומר איזה מילה, למשל בדרשה, נגיד אתה אומר את המילה רשע, ישר בא לך איזה יפי נפש, פתח את החנות מיצים פה, אבל חשיש את הפח שלי, יהיה לי קצת פרנסה אולי. אולי שעתי למכות. זה 2:10 אחרי הדרשה, כן. בקיצור... אני צריך לתת לו עמלה, לא נעים. בקיצור, אז... אז עכשיו כשאתה אומר איזה מילה רשע, ישר בא לך איזה יפה נפש אחרי הדרשה. I'm sorry. מה? You're so judgmental. שיפוטי. אתה שופט אנשים. אז אני עשיתי דרשה שלמה, האם מותר להיות judgmental, לשפוט אנשים. מה זה לשפוט אנשים? ההפך מלדון כל אדם לכף זכות. יש הרבה אנשים ביהדות אומרים, חייבים לדון כל אדם לכף זכות. ואני אומר, יש אנשים שחייבים לדון אותם לכף זכות, ויש אנשים שחייבים לדון אותם לכף סחוג. למלא להם את הגרון בסחוג. כמו הליצן שאמרנו מהגן ילדים והחבר'ה שלו. את כל הסחוג שבעולם צריך להכניס להם בלוע. ליצן החצר. ליצן החצר. אז איך זה ייתכן? הרי אני כמה... מי יכול להגיד לי כמה פעמים הוא שמע בחיים שלו שחייבים ביהדות לדון כל אדם לכף זכות? מי שמע את זה? שמעתם את זה, נכון? אבל זה לא נכון. זה נגד ההלכה. זה נגד ההלכה, מה? הלכה פשוטה. יש אנשים שהם בחזקת רשעים. יש אנשים שהם בחזקת צדיקים. הווה דן את כל האדם. פה הטעות. לא כל אדם, כל האדם. אדם שיש לו יראת שמיים ופה ושם עושה עבירות, אף אחד לא מושלם. אין צדיק שלא יעשה טוב ולא יחטא, אין כזה דבר. אשר רואים אדם צדיק, איזה רב, תלמיד חכם, בא לנץ כל יום, מוסר נפש, ופעם אחת נכשל באיזה משהו בפומבי, אז חייבים לדון את כל האדם, לא מה שבא לך רק. הוא יש לו חזקת כשר. אז אתה דן אותו גם בדברים שכרגע נראה שהוא עשה לא בסדר. אבל מי שיש לו חזקת רשע, מחלל שבת, אוכל טרפות, כל היום גונב, לשון הרע, נועף וכו', או שהולך צועד במצעד של המתואבים, הסוטים, אחד כזה צריך לדון אותו לכף זכות? מה, התורה צפתה להיות מפגר? איפה יש כזה דבר? איפה בתורה כתוב להיות משוגע? איפה? מה, השם אמר להיות מטומטם? אם עכשיו בא הבן שלך, שואל אותך, הבן שלך קטן, בשבת, רואה את השכן, יורד לאוטו, מניע אותו, בזמן שאתם בדרך לבית הכנסת. שואל אותך הילד הקטן, בן 5, אבא, למה השכן נוסע באוטו בשבת? תלוי מי השכן. אם זה שכן, צדיק, שבא לבית כנסת כל שבת ברגל 20 שנה, שומר מצוות, מתפלל במניין, ועכשיו ראית אותו בחנייה. נכנס לאוטו ויוצא בבעלה מהבניין, אתה חייב לומר לבן שלך, בוא מהר נקרא תהילי, מי יודע מה קרה, זה פיקוח נפש, זה צדיק השכן, וכנראה יש לו פיקוח נפש. זה משהו. כן, בדי, למה? כי יש לו חזקה ששומר שבת. אבל אם זה איזה שכן, כל שבת מניע, נוסע לים, לכדורגל, צועק, מקלל, קופץ כמו קוף על הגדרות, והבן שלך אומר לך, אבא, למה השכן נכנס לאוטו? כי הוא רשע. מורד בהשם, זו האמת, מה אתה, יש מצוות תורה להיות שקרן? מה פתאום? מה פתאום? יש לו חזקת מחלל שבת. מי שאוכל טרפות ומאכיל טרפות, יש לו חזקה חזקה של מאכיל טרפות, אי אפשר לאכול אצלו בבית. מי שידוע עליו שמקפיד בכשרות, סומכים עליו בעיניים עצומות. אתה בא לרב שלך לבית, אתה בודק את הכשרות אצלו? זה ביזיון, זה. יש לך רב, תלמיד חכם, 10 שנים אתה בדרשה, בשיעור שלו היומי, למד אותך הלכות וזה, רואים עליו שהוא ירא שמיים. מה עכשיו תתחיל לבדוק, תגיד, זה ישן, זה זה, זה זה, זה חלב ישראל, אוי לבושה, אוי לכלימה.
יש לו חזקת כשר. לא צריך לבדוק אותו. ואם חלילה, חלילה יתברר בעתיד שבטעות הוא הכשיל אותך באיזה משהו, אתה נקי כלפי שמיה. אתה הולך לפי חזקה, והבן אדם יש לו חזקת כשר. אבל אם אכלת אצל אדם שהוא בחזקת לא כשר, במאכלות אסורות, ולא הכיל אותך שום דבר לא כשר, עדיין תקבל עונש. בגלל שהלכת ושמחת עליו ולא בדקת. ודאי, יש חזקות, כל התורה זה חזקות. רוב ההלכות זה על פי חזקות. הבנתם? לכן כל דבר והחזקה שלו. לא עדיף להגיד לילד, זה תינוק שנשבע, שהוא נשא בשבת? זה כבר נקודה הלכתית. רוב הפוסקים, תדע, אני עברתי על רשימה של כולם, רובם, כמעט כולם, לא סוברים שהחילונים של היום הם תינוקות שנשבו. היחידים שסוברים ככה זה הרבי מלובביץ' והחזוניש. החזוניש, עליו מסתמכים כולם. החזוניש סבר שהרבה מהחילונים האלה הם תינוקות שנשבו. אבל תדע לך שגם החזוניש ידע להבדיל בין חילוני לחילוני. למשל, את בן גוריון וחבריו הוא לא חשב שהם תינוקות שנשבו. הוא קרא להם רשעים. הוא גם לא רצה להסתכל בפרצוף שלהם. זאת אומרת, הם ידעו ספר. למשל, יש רעיון פה עם בן גוריון שראיתי, איזה 40 דקות רעיון שראינו אותו. הלוואי על הימנים בכנסת להיות כמו שהוא היה. הוא נחשב קומוניסט שמאלני. הוא נחשב קומוניסט שמאלני. מה זה קומוניסט? אנטי דת. מה זה קומוניזם? נסתדר לבד, בלי בורא, כן? אז הוא ראינו אותו, אומרים לו, תגיד, אתה מאמין שעצם הגעתנו לארץ פה קשורה לבורא עולם? מה הוא אמר? בוודאי. כל דבר זה מבורא עולם. שום דבר לא יכול להיות בלי בורא עולם. ככה הוא ענה. תראו לי אחד חבר כנסת, שמאלני היום, שיגיד ככה. הם מתעצבנים מהשאלה. רק מהשאלה הוא עלול לגרש אותך עוד. העלית לו את הסעיף שהזכרת את בורא עולם. אחר כך הוא שאל אותו על הערבים, אם אפשר להגיע איתם להסדר פה בארץ. הוא אמר, איזה הסדר? מה פתאום? מקומם לא פה. הארץ ניתנה לנו. שהוא עמד באום, איזה ספר הוא החזיק? ביאליק? עמוס עוז? את מי הוא החזיק באום? החזיק את התנך. מזל שלנו שהערבים של אז לא היו פיקחים כמו היום. היום הם כבר למדו. היום, אתם יודעים, מכל הערבים שיש בעולם, מי הכי ערמומים? מי? הפלסטינאים. עכשיו, הפלסטינאים, אין כזה עם. זה בלוף הכי גדול שיש. הם אוסף של ערבים מכל העולם. ירדנים, סורים, עיראקים, תימנים, סודן, כל הערב הסעודי, מצרים. יש להם ביניהם אל מסרי, אל חלבי, אל זה. רואים איפה הם באו. הם כולם ערבים משאר המזרח התיכון, שבאו לחיות פה. לא היה עם כזה הרי. לפני ערפת מי שמע על עם כזה? אין להם דגל, אין להם צבא, לא היה, אין אף מוזיאון עליהם, אין להם אף ספר היסטוריה, הם אף פעם לא היו נציגים באום, אף פעם לא היה להם מדינה. אין ברקורד של ההיסטוריה שהם מוזכרים בשום מקום. הם פשוט באו לכאן הערבים וקיבלו רעיון. ראו שהבריטים קוראים לארץ פלסטינה, על שם פלישתים. איך אומרים פלישתים באנגלית? פלסטינס. אז מה הם אמרו? פלסטינה. איך יודעים שהערבים לא המציאו את השם הזה לעצמם? שהם גנבו את זה? הרומאים קראו למקום הזה פלסטינה. על שם הפלישתים. להניש את היהודים, כאקט של להניש את היהודים. רגע, אבל איך יודעים שהפלסטינאים אין להם שום קשר לפלסטין? יפה מאוד. בשפה שלהם הם לא יודעים להגיד פא. ב. אז אם באמת הם המציאו את השם, אז לא היה מילה כזאת, הם היו אומרים בלסטין. אין פלסטיין, בלסטיין יש. האם אנחנו נוכל להגיד מילה בשפה שלנו, לקרוא לעצמנו בשם שאין את האות הראשונה באלף בית שלנו? אין דבר כזה. איפה נשמע כזה דבר? לא קיים. לא קיים. מובן? אז אתה רואה את הבלוף. אז איך הם כאלה הרמומים? למדו אנגלית, באים ל-CNN, מרמים את כל העולם,
מקמתים את כל הישראלים מהאקדמיים, עושים מהם קציצות. אתה משתגע על זה, נוכלים הם. מאיפה הם קיבלו כזו ארמומיות? שאר הערבים בעולם לא מתקרבים לכזו רמה של ארמומיות. ארץ ישראל יש בה מעלה. מה? אווירה דארץ ישראל מחכימה. אתה נושם פה את האוויר של הארץ, אם אתה ברמה 70, אתה עולה לרמה 90. אתה ברמה 30, אתה עולה לרמה 50. אחרי שאתה הולך לגור בארץ אחרת, יורד לך החוכמה. שמעתי שחכם בן ציון אבא שאול, זצ"ל, לא רק שהיה חי פה ונושם את האוויר של ארץ ישראל, מדי פעם הוא היה לוקח איזה מישהו שיקח אותו לשפת הים. אתם יודעים, ירושלים זה רחוק מהים. הוא היה בא, איזה 20 דקות, עומד למעלה, נושם את המים, את העדים של הים, והיה חוזר. שאל אותו התלמיד שסיפר לי את זה, מה כבוד הרב מגיע לכאן לנשום פה וחוזר? אמר לו, יש כאן כספית. כספית זה מאוד טוב למוח. כאילו, אני רוצה להיות עוד יותר חד בגמרא. הוא היה הכי חד שהיה בארץ. מוח כזה, איפה אתה מוצא? כל התלמידים שלו רועדים בשיעור, מרוב הגדלות שלו. אז באמת, הוא היה נושם את הכספית הזאת. אז אני לא יודע, יש פה איזה סוד רוחני שנקרא אווירה... כספית זה רעל אם מזריקים אותו לדם, אם נושמים אותו. לא, אם זה נושמים אותו באופן טבעי זה טוב. לא מדובר שם כל היום, מדובר שם שהוא נושם אותו פעם בכמה חודשים, כן, זה לא ביג דיל. בקיצור, הוא ידע מה הוא עושה, אם הוא בעד לשם, הרי הוא לא מבזבז דקה על דברים השטויות. קיבל את המסר הנכון. בקיצור, אז נחזור לעניין. אז התחלנו לומר, איך הגענו לים? לא יודע, מערב. טיילנו פה. רגע, ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברוך. אמן. על הנוכלים, הפלסטינים. הרבה לפני זה, איך הגענו אליהם גם. לא יודע. היה לי פעם רב, היינו קוראים לו מלך הרברסים. זה היה השם שלו. למה? כזה מוח היה לו, הוא היה בשיעור גמרא מתחיל מדרש, עובר לחומש, עובר לזוהר, עובר לרמב״ם, עובר לעוד מדרש, עובר לשולחן ערוך, עובר לאיזה ספר חסידות, ככה במשך שעתיים, עולה, קופץ, נכנס, שעתיים, עד שגמר להקיף את כל הסוגיה מכל הספרים, אז היה נעצר, היה אומר, איך הגענו לזה? אמרו, אנחנו אבלים, איפה עכשיו נזכור את כל המהלך? אז הוא היה ככה, סוגר שנייה את העיניים, או, ככה היה אומר, או. אתה שאלת, הוא כבר חזר 30 צעדים אחורה, הוא זכר מאיפה זה התחיל. אנחנו לא יכולים לחזור שלב אחד אחורה. היה מוח כמה חלוד. שהעמדת מזויבת, דקות מזויבות. אז אני התחלתי להגיד על גם לפני זה, זה רק חלק מהמהלך. שבן אדם עכשיו ממציא דת שקרית, נכון, הוא ממציא דת שקרית, אז יש לו רצון להשתלט על האנשים, נכון? אז כשבאים אליי כל הנוצרים האלה, הם רוצים להתגייר. אני אומר להם, תשאר נוצרי, תשאר מה שאתה, ויש לך עולם הבא, מה אתה צריך להתגייר? אז רובם פה כבר נופלים, אבל מדי פעם יש כאלה אומרים לי, no, I want the real thing, הם אומרים. אני רוצה את הדבר האמיתי, לא רוצה להסתפק בשבע מצוות. רוצה שבע מצוות. רוצה את ה... יש כאלה גויים, אפשר גם מגויים ללמוד הרבה מוסר השכל. למשל, יש גויים אומרים, אני רוצה לאכול כשר. שאלתי איזה גוי, למה אתה משלם פה בחנות פי שלוש על בשר, בזמן שהבשר שלכם שליש מחיר? אומר, בגלל שזה כושר. אז אני אומר לו, מה זה כושר? הוא אומר, כמו שהשם אמר. אז אני אומר לו, אבל אתה לא חייב לאכול כושר, אתה יכול לאכול מה שאתה רוצה. זה לא עבירה בשבילך. אז מה הוא עונה? אם בורא עולם אמר ליהודים לאכול רק את זה, גם אני אוכל. להפסיד, אני לא יכול להפסיד מזה. זה בטוח משהו טוב. שלם פי שלוש ולא שואל שאלות.
אמונה תמימה יש לו לגוי. נכון או לא? יש איזה מעשה, היה איזה חסיד שותף של ערבי בביזנס. יש להם אינסטלציה, מוכרים חלקים של אינסטלציה, צינורות, כל מיני ברזים. עסק גדול, מסגשג. אז יום אחד החסיד אומר לערבי, אחמד, מחר אני לא מגיע. מה? הוא אומר לו, מחר יום כיפור. אומר לו, נו, מה זה? אומר לו, אנחנו צמים, הולכים לבית כנסת וזה. אומר לו, אני יכול גם לבוא. סקרן, לראות מה זה. אומר לו, אתה יכול לבוא, אבל אין כיסאות בבית כנסת, הכל כבר מכור מראש. אתה יכול לעמוד בחלון, בחוץ. באמת הוא בא, לקח את הכתובת, הגיע. עכשיו, יום כיפור עושים מחירות. מוכרים. פתיחת ההיכל, זה, צועקים. אז הגיע לאיזה קטע, נגיד מפטיר יונה, או פתיחת האחד של נעילה, משהו יקר. אז החסיד צעק, 20,000. אז אחמד מהחלון צעק, 30,000. אז כולם הסתובבו, רואים את הערבי עומד בחלון, צועק 30,000. אומרים לו, אתה יהודי? אומר לו, אני ערבי. אז אומרים לו, אז למה אתה תורם 30,000? אתה יודע מה אתה קונה? אומר, אין לי מושג. אומרים לו, אז איך אתה מוכן 30,000 לתת בלי לדעת מה אתה קונה? אומר, אני לא יודע מה אני קונה, אבל אם יצחק, השותף שלי, נתן על זה 20, זה ודאי שווה 40 לפחות. פיקח, קלץ. מה, הוא מציע ככה בקלות 30, 20? הבנתם? יש איזה אחד חרדי, בא אליו איזה גוי, אומר לו, תגיד, אתם היהודים, איך אתם כאלה חכמים? אז אמר לו החסיד הזה, אנחנו, יש לנו דג מיוחד שאנחנו אוכלים אותו, הוא פותח לנו את השכל. אומר, מה? אומר, הנה, זה הרינג. אתה רואה, בצנצנת, הרינג, תראה, תטעם. תואם, אומר, דווקא לא רע. אומר, אז למה אתה לא מביא לי? מה, אני לא חבר שלך, אתה לא רוצה שאני אהיה חכם? למה לא? בשמחה, זה קצת יקר אבל. כמה? $300 צנצנת. $300? אז הגוי ככה אמר, $300 צנצנת? אומר, כן, שווה כל אגורה. אתה יודע איך זה פותח את השכל? אומר, אתה יודע מה, אתה צודק, להיות חכם, הייתי מוכן גם לתת יותר. הנה, 300 תקנה לי. הוא הלך, קנה לו ב-4.99, הוריד את המדבקה של המחיר, הביא לו. הגוי אכל, אומר, תודה רבה. למחרת הגוי עובר מהחנות דגים של היהודים, רואה פיש מרקט. אמר, מעניין לראות, אולי אני אקנה עוד קצת מהדגים האלה. הוא בא, רואה בחלון, 4.99. תפס קריזה, רץ לחסיד, מנדל. מה, אתה רמאי? אתה חשבתי שאתה צדיק. אומר לו, מה אתה מכרת לי $300 בדבר שאפשר להשיג אותו ב-4.99? אומר לו, אתה רואה? כבר קיבלת שכל. לפני זה לא אכלת ללכת לבד לחנות. עכשיו אכלת מהדגים, תראה, הלכת לבד. בקיצור, רבותיי, נחזור לעניין. אז למה כתוב, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא עם א' אתכם באחרית הימים, ולא יקרא עם ה', אלא, כמו שהסברנו, מסביר החפץ חיים, יש שתי סוגי גזרות, על הגוף ועל הנשמה. ועל הגוף צריך להרבות בתפילה ובמעשים טובים, ועל הנשמה, מה האדם צריך לעשות? מסירות נפש ברמה יוצאת דופן, לא ככה, בקושי, משהו רציני מאוד. ואם לא, הקדוש ברוך הוא מביא עלינו, לא עלינו, מביא עלינו פחד ובעלה. ונתתי דוגמה מהמן, זוכרים? שהמן, אחשוורוש הסיר את הטבעת, והטבעת הזאת גרמה שכל עם ישראל יחזרו בתשובה. מה שלא הצליחו כל הנביאים,
ממשה ועד היום, אף אחד לא גרם שכולם עשו תשובה. מי כן גרם? המן הרשע הנאצי, המן האגגי. עכשיו אני אשאל לכם שאלה. איך ייתכן שבני בניו של המן לומדים תורה בבני ברק? אז אמרנו, חייב שהם יתגיירו, כי אי אפשר ללמד בישיבה גוי, וככה הגענו גם לגוי. ראיתם? גילינו את התחלת המסע. חזר לך. חזר לי. זה רק בגלל שהשם לא רוצה לבייש אותי, אז הוא עוזר לי, המוח כבר חלוד. בקיצור, אז באמת אמרנו, איך מלמדים את הגויים בישיבה? משמע שוודאי הם יתגיירו, כי אסור לדעת, כתוב במסכת סנהדרין, עמוד נון ח' ונון ט' שם, כתוב גוי ששמר שבת וגוי שלמד תורה חייב מיטה. זה שתי מתנות שהשם נתן רק לעם ישראל. אז זה אי אפשר לתת אותו. כתוב תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. מה זה מורשה? כמו מאורסה, אירוסין. והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט וחסד רחמים, והרסתיך לי באמונה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא זה החתן, ועם ישראל זה הקלה. הקדוש ברוך הוא מארס אותנו, ויש לנו בינינו לבינו הסכם. גם כן, מה זה מורשה? ירושה. ירושה שעובר מאב לבן, אבל באותו עם, לא מעם אחר. עם אחר לא שייך לירושה, כן? אז באמת, עדיין קשה קצת, כי הרי יש מצווה להרוג את המלאק. מצווה לבאר אותם מן העולם. עכשיו מה, איך פתאום אתה נותן להמלאקים להתגייר? איזה בית דין מסכים לגייר אותם? עכשיו באים איזה שלושה, ארבעה גויים, שלום, כבוד הרבנים, אנחנו הגענו, עכשיו אנחנו, איך, מה, קוראים לי אני, ויזאתה, פרשנדאתה, מה, מי אתם? אנחנו בני המן האגגי, ממשפחת המלך הגג של העם עמלקי. מישר הדיינים צריכים לצעוק. כנסו בהם! תפסו אותם מהר, הזדמנות קיים מצווה דאורייתא. או שעכשיו שהם כבר באו ואמרו שהם רוצים להתגייר, אי אפשר לגעת בהם. מה אתם אומרים? תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. אומרים שהנאצים הם היו עמלק. מאיפה בא הרעיון הזה? מלבד הרשעות שלהם, יש לזה גם קצת ראיה אפילו. מה? כתוב בגמרא, מסכת מגילה עמוד וב, כתוב שמה ש... הרי יעקב ועשיו, יעקב כבר ראה ברוח הקודש, הוא ראה ברוח הקודש שמעשיו עומד לצאת עם של רשעים גדולים. אז מה הוא אומר? ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע, זממו אל תפק, זו גרמניה של אדום, שלמלא הם יוצאים לעולם, מחריבים כל העולם כולו. ואמר רבי חמא בר חנינא, תלת מאה תג אקטירי, איקה בגרמניה של אדום. עכשיו כבר אומרים לך שמעשיו הזה, מהאדום הזה, האדום הזה, יצא עם שיקרא גרמניה, והוא יהיה מורכב מ-300 שבטים. נסיכויות, בווריה, וסטפליה, שלזיה, כל השבטים הברברים שהיו באזור הזה. בא אדם אחד בשם ביסמרק, הוא ייחד את כל השבטים האלה למדינה אחת, וקרא להם הרפובליקה הגרמנית, German Republic. ואחרי איזו תקופה של 100 ומשהו שנה, הם שינו את זה לשם פשוט גרמניה. אבל זה כבר בגמרא כתוב לפני 2,000 שנה. עכשיו, בגמרא, איך קראו בזמן הגמרא לעמים האלה? אשכנז. זה היה השם שמפה מה המילה אשכנזים. אשכנז זה האזור הזה של גרמניה, של אירופה, שם, צרפת, כן. אז פתאום עכשיו הם נהפכו לגרמניה. למה גרמניה? אנחנו רואים כבר הגמרא נתנה לנו נבואה על זה, שהם ייצאו מעשיו. אז אם הגרמנים הם צאצאים של עשיו, זה עמלק. רואים גם איזה אכזרים הם, דבר כזה איפה. דרך אגב, אם שואלים אותך מי שונא את היהודים יותר, נאצי או ערבי מהחמאס? ערבי מהחמאס.
מה זה מהשורש? יש לך עכשיו גרמני נאצי, חייל אס אס, ויש לך עכשיו מחבל חמאס, צמא דם. שניהם עומדים פה. אם היית חלילה צריך ליפול בידיים של אחד מהם, מי היית מעדיף? שניהם אותו דבר. שניהם שותי דם. עכשיו אני אגיד לכם מי יותר גרוע, ואני רוצה שאתם תגידו לי למה. הערבי יותר גרוע מהנאצי. מהשנאה שלו ליהודים. השאלה למה? איך אני מביא ראיה לזה? הרי שניהם רוצים בדיוק את אותו דבר, להרוג את כולנו. אז למה זה יותר גרוע מזה? תגיד שניהם, זה נבלה, זה טרפה. שניהם שונאי ישראל. את הנאצים אפשר לשחד. את הנאצים, חלק מלפחות היה אפשר לשחד. א', זה נכון, לא שאי אפשר גם ערבים לשחד, אבל הרבה יותר קשה לשחד אותם. הוא בא במטרה. הוא בא במטרה עם אידיאולוגיה, אבל גם לנאצים היה אידיאולוגיה. עכשיו אתם כבר עליתם על הנקודה. אתה אומר לגרמני, אנחנו ניתן לך עכשיו גז, תהרוג עלינו 1,000 יהודים בשנייה, אבל בתנאי שאנחנו מורידים לך את היד, כי אחרי שאתה תפזר את הגז היד שלך תישרף ויהיה לך קביעות, ואנחנו חייבים מיד לחתוך את היד ולסגור, אם לא כולך תמות. אתה מוכן? המיקרופון נבהל, שמע ככה לחתוך את היד. אולי לחצתי בטעות. הנה, כך. הנה. תשים את השני פה, זה עוד 2 דקות עוד פעם יקרה. אתה מוכן עם בטריה? הבנתי. בקיצור, הנאצי, יש לו הזדמנות להוריד 1,000, אבל מורידים לו גם את היד, הוא לא מסכים. אתה אומר לערבי, תוריד 1,000, אבל מורידים לך את היד. אומר רק את היד? אני רוצה גם אני לקפוץ בתוך האש, להתפוצץ עליהם. ולא רק זה, אני מביא גם את 9 בנים שלי. אבל לא צריך 1,000, בשביל אחד נמות 10. אני וה9 בנים שלי, כדי להוריד יהודי אחד ברחוב. הוא מוכן. הנאצי, 1,000,000 להוריד, בשביל שיורידו לו את היד, לא היה מוכן. לא מוכן שיורידו לו שערה מהראש. הוא מוכן, הוא והבנים שלו והאחים שלו וגם אבא ואמא שלו, כולם בשביל להוריד ליהודי אחת רגל. אתם מבינים מאיפה רמת השנאה? אתם הבנתם, כן? בן אדם מוכן שכל הילדים שלו ימותו, העיקר שיהרוג יהודי אחד. זה... אפילו הנאצים לא היו מוכנים. פחד. כל דבר, אם חוקרים אותו לעומק, מגיעים לאמת בסוף. והחז"ל אמרו לנו שהגלות הזאת של ישמעאל היא החמורה מכולם. וזה רק מתחיל עכשיו. אם חשבתם שאתם כבר בגלות ישמעאל, זה רק מתחיל עכשיו. רק עכשיו זה מתחיל. הם תופסים יותר ויותר כוח ו... השלטון פה מתפורר והצבא נהרס. איך אומרים, אם היה איזה משהו שעומד בפרץ, עוד שנייה חומות מתרסקות, והתקיים בנו דברי הגמרא במסכת סוטה, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אנחנו מאוד קרובים כבר לשלב הזה שכבר... זה תמיד היה ככה, זה לא איזה חידוש. אין לנו על מי... תמיד, גם לפני 1,000 שנה, יכולת לומר את זה, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אז מה החידוש באחרית הימים? מה החידוש? מה, חז"ל אמרו דווקא באחרית הימים ותו לא? מה, בזמנם לא היה אותו דבר, אי אפשר, אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים? ודאי שכן. אם היית שואל את חז"ל, יש במי לסמוך, לתמור, להסמך על מישהו חוץ מהשם? הם אומרים, חס ושלום, מה, אתה כופר? אבל אתם אמרתם, שבעקבתא דמשיחא יהיה את כל הדברים האלה, ונתתם רשימה, ובסוף אין לנו... אז חז"ל היו עונים, לא שהתכוונו שרק אז זה יהיה ככה. זה תמיד ככה. אבל אז יהיה כזה מצב קשה, שכולם יבינו שאין לנו על מי לסמוך. בכל המצבים שהיו עד היום, אנשים עוד תלו תקוות בצבא, במשטרה, בביבי,
בטראמפ, כל אחד והאבלים שלו. אבל יגיע רגע, אנחנו מאוד קרובים אליו, שכולם יבינו, אין לנו בכלל, ממש בכלל, לא לסמוך לא על פוליטיקאים, ולא על המשטרה, ולא על הצבא, ולא על ארצות הברית, ולא על אף אומה, ולא על הכסף שלנו. ואז כולם יבינו, זה גם יהיה צעד של ייאוש. אתה יודע, הבן של המלך חזקיהו, מנשה, 60 שנה הכתיא את כל הארץ. הכתיא רבים כזה. אבא שלו צדיק יסוד עולם, גזר גזרה, מי שלא ילמד תורה ידקר בחרב. כולם בזמנו, בילדים בני שש, היו כבר ראשי ישיבות. ויצא לו כזה בן, לך תבין. אם ליצחק יצא עשיו, אז הכל אפשרי. והבן הזה מחטיא רבים גדול, ההפך הגמור של אבא שלו. ולא יום יומיים, 60 שנה. בסוף, שכבר תפסו אותו, הכניסו אותו לדוד, הגויים, מחממים את הדוד, נשרף לו כבר הרגליים, קופץ כבר, עוד שנייה הוא עולה באש, תוך הדוד הזה. צעק לכל העבודה זרה שלו, לא עזר כלום. בסוף מתוך ייאוש, כבר לא נשאר למי לפנות. שימו לב, לקדוש ברוך הוא פנה רק בסוף, מהגאווה הסרוכה שלו. מילא אתה מאמין גם באלילים ובכל מיני, אני יודע מה, כמעות וכל מיני בבות וכל מיני מקשפים שאולי הם יצילו אותך. אבל את השם השארת לסוף? יעני הוא הכי גרוע בעיניך מכולם, אתה בן של המלך חזקיהו. יש דבר בתת מודע של ילד שהוא יורד מהדרך, אבא שלו היה צדיק והוא יצא רשע. הרבה פעמים הוא בורח לגמרי מהדת, מה הסיבה? כי כל הזמן משווים אותו לאבא שלו. רבנים גדולים היו אומרים לילדים שלהם, תיסע לכמה שנים לישיבה בארץ אחרת. אל תהיה פה בנערות. למה כל גאון שהיה מגיע, בעזרת השם תהיה כמו אבא שלך גדול בתורה. הילד כבר לא עמד בלחצים. כל מה שאני לומד, אני לא מגיע לקרסוליים של אבא שלי. של מה אני תורח? וגם כולם משווים אותי כל הזמן, וגם אם אני אגיע לאיזה משהו, יגידו לי זה בזכות אבא שלך. איך קיבלו אותך בישיבה הזאת, אם לא היית בן שלו, איך נהיית הרב ראשי, כל אחד והשטויות שלו. מובן? לכן, אפילו בן אדם שעשה בכוחות עצמו, תמיד הוא יהיה בצילו של אביו. עכשיו, אם חלילה נופל ילד כזה שיש לו גם תאווה לעשות עבירות, והוא הולך אחרי כל מיני שטויות, אז איך אומרים? הוא כבר הולך עד הסוף. וזה המעשה פה שהיה. אחרי שצעק לכולם, הוא נזכר גם בקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אם אתה באמת כזה גדול אם תציל אותי מפה, אני אחזור בתשובה. מה קרה? הדוד הזה מהחום התחיל לעוף באוויר כמו בלון. החום הרים אותו, העדים, עלה, אף, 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 ירד באיזשהו מקום והוא ניצל. באמת חזר בתשובה. לא כמו היום, איזה אחד, יש לו פגישה במנהטן בשעה 9:00 בבוקר, והקניינים מיפן, אלה דייקנים, יקים, הם כבר 8:50 יעמדו ליד המשרד, הוא יודע, אסור לאחר בשנייה, והם שופכים הרבה כסף אצלו. עכשיו הוא מגיע למנהטן, בלתי אפשרי למצוא חנייה. זה לא חולון, פה ושם עוד יש לך, אתה מצליח עוד איכשהו למצוא. הנה, אני לקח לי כמה דקות, מצאתי בזאת. מנהטן, אתה יכול יומיים להסתובב באזור, לא תמצא. יומיים. אין שם, על כל 10 מקומות חנייה יש 2,000 מכוניות. אין מקום, כולם מכנים בחניונים, ולכן החניונים קוראים אותך במחיר. שעה, שעתיים להיות בחניון, $100. 100 דולר? 100 דולר. פעם הבאה שאתם משלמים פה 40-50 שקל, ואתם אומרים איזה גנבים, איזה שודדים. תזכרו שתמיד יש יותר גרוע. אבל אני רק רוצה להצדיק את המחיר שהחניון במנהטן, אם היית צריך לקנות את האדמה שם, היה עולה לך $50 מיליון. והחולון, החניון פה בחולון, היה עולה לך $1,000,000. אז פי 50 עולה האדמה.
אז צריך להיות פי 50 החנייה, אז פה היה צריך להיות 2 דולר. אז איפה גונבים אותך יותר? ראיתם איך לכל דבר יש שני צדדים להסתכל עליו? שזה יש למטבע שני צדדים. הכל תלוי אם אתה מנתח טוב את הסוגיה, הרבה פעמים אתה רואה שההבנה הראשונית היא הפוכה מהאמת. בכל אופן, נחזור לעניין. אז זה המנשה הזה החליט באמת לחזור בתשובה. אז אני לא מבין, אז למה לא כתוב שהוא באמת חזר בתשובה? מתי אנחנו יודעים שהוא חזר בתשובה? באיזה ספר זה כתוב? דברי הימים, בסוף של התנ"ך. לא כתוב, לא בישעיה ולא בירמיה, לא בתקופה הזאת שהם היו חיים. אף אחד לא אמר שהוא חזר בתשובה. רק כתוב על המעללים שלו. התשובה לזה, רבותיי, עכשיו אנחנו קצת, קבל קצת חלישות הדעת לכל מי שבעל תשובה פה. דרך כלל רק משבחים את הבעלי תשובה. צריכים גם לדעת שיש גם נקודות קצת לא כל כך מחמיאות. לא רצו לכתוב בתנ"ך עד הסוף של התנ"ך, שזה מאות שנה אחר כך. לא רצו לכתוב שהוא חזר בתשובה. למה? כי הפסלים שהוא שם בכל הארץ עדיין היו בכל הארץ. ועדיין יהודים היו באים לשם ונופלים ומאבדים את העולם הבא שלהם כל יום, בזמן שהוא כבר נהיה צדיק. למה הדבר דומה? אחד שהיה שחקן קולנוע, שמעתי בארץ הרבה שחקנים חזרו בתשובה. כל מיני שחקנים, כל מיני זמרים שהיו מחטיאים רבים גדולים. פתאום הפסיקו, עכשיו הם משתתפים רק בדברים של דת. אבל הסרטים שהם עשו לפני 10-15 שנה, ממשיכים להראות אותם פה בכל הכלים הטמאים. זאת אומרת, בזמן שהוא יושב ועמל בגמרא עכשיו, באותו יום שהוא ישב כל היום בישיבה, 40 יהודים איבדו את העולם הבא שלו מהסרטים שהוא עשה לפני 10 שנים. איך אפשר לקרוא לו צדיק? עכשיו אם תגידו לי, טוב, מה אתה רוצה שהוא יעשה? אם הוא היה יכול להחזיר את הגלגל אחורה, ודאי שהוא היה שורף את הסרט. הרב אורי זוהר ניסה לקנות את הזכויות של כל הסרטים שלו, בכל כספו, שלא יוכלו לשדר את זה. והם לא הסכימו, הנבלים האלה. זאת אומרת, אם הם היו מסכימים, הכל היה נמחק, לא היית יכול בחיים לראות את זה, הוא היה שורף את הכל. אתם יודעים, בלוס אנג'לס יש ישיבה, ממול הישיבה יש שלט ענק, שם יש שלטים גדולים, כמו פה באיילון, שמפרסמים, באו איזה גויים, שמו שם שלט מאוד לא צנוע, איזה בחורה שם, לא יודע מה. עכשיו בא לשם איזה גביר אחד צדיק, חרדי, לישיבה, הוא מסתכל מהחלון, חשכו עיניו. מה זה? זה מה שהבחורי ישיבה רואים שהם מרימים את הראש בכיוון החלון? ושהם יוצאים מהישיבה מול העיניים כזאת תואבה? מיד הוא ראה בשלט, יש מספר טלפון שמי שרוצה לקנות זמן פרסום שם. הוא התקשר, אמר שלט ברחוב כך וכך, פינת כך וכך, אני רוצה לקנות את השלט הזה לשלושה חודשים. אמרו לו, אדוני, זה רק עוד שלושה חודשים התפנה. עכשיו בדיוק התחילו שם פרסומות, הם כבר קנו את זה לשלושה חודשים. אמר, אני רוצה לקנות את זה בכל מחיר. אומרים לו, אדוני, כדי שאנחנו נבטל איתם את החוזה ונסכים לתת לך, זה יעלה לך 90,000 דולר. לשלושה חודשים. 90,000 דולר, 3,000 דולר ליום. זאת אומרת, הם כנראה היום משלמים 2,000. אומר, מה אכפת לי, נעשה עוד 1,000 ליום וניתן להם מקום אחר. נסתדר איתם. אמר להם, אני מסכים. הוא מסכים לשלם 90,000 דולר, שהבחורי הישיבה לא יראו את התמונה הזאת. אמרו לו, נחזור אליך. התקשרו כעבור שעתיים, האנשים האלה הסכימו, נעביר אותם לרחוב אחר, אתה מקבל את השלט הזה. שלח להם את הכסף. עכשיו, אמרו לו, איזה פרסומת אתה רוצה לשים? מה הוא ישים? זה מזכיר לי עכשיו. פעם איזה אחד בא לחנות, רואה שעון גדול בחנות, שעון גדול, שמראה את השעה. אמר, יופי, יש לי עכשיו איזה בעיה בשעון, אני אכנס, כנראה זה שען. אז הוא נכנס בפנים. הוא רואה אחד לבוש חלוק לבן, כל מיני סכינים, זקן, יהודי, חרדי. אומר לו, אתה שען, כן? אומר לו, מה פתאום שען?
אני מועל. וואי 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 וואי. אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת אתה מועל? אז למה שמת כזה שעון גדול בחלון? הוא אומר לו, מה בדיוק רצית שאני אשים? אז אותו דבר זה החרדי. אומרים לו, איזה שלט אתה רוצה לשים? הוא חושב, מה אני יכול לשים? לוס אנג'לס. אמר להם, יש לי רעיון. כל יום תשימו מדבקה חדשה. Coming up in 90 days. בקרוב, בעוד 90 יום. ולמחרת, בקרוב, עוד 89 ימים. ולמחרת, בקרוב, עוד 88 ימים. ככה כל יום הוא מוריד יום. עכשיו כל לוס אנג'לס מתחילים, מה יהיה בעוד 80 יום? כולם מדברים על זה, זה הגיע לחדשות. חברת קוקה קולה התקשרו לחברת פרסום, מי שם את הפרסום הזה? עוד 80, עוד 70? אמרו לו זה אחד. אמרו, תנו לנו את הטלפון שלו. הפנו אותם אליו, מתקשרים אליו מחברת קוקה קולה, הוא אומר, אומרים לו, תשמע, תגיד לי, אתה יכול להגיד לנו מה הולך להיות בעוד 70 יום? אומר להם, זה סוד. הם אומרים לו, אנחנו מוכנים לשלם לך על הסוד הזה 3 מיליון דולר. אם תסכים לתת לנו את המודעה, ובעוד 70 יום אנחנו נביא את הקוקה קולה החדש שעומד לצאת. הם עשו עכשיו קוקה קולה בלי סוכר. לא, לא זירו, משהו זירו חדש. היה אחד, הוא דווקא היה לא רע, אבל עכשיו עשו אחד ממש כמו טעם טבעי. ולפני שזה עמד לצאת, הם עוד לא פרסמו את זה וראו את הרעיון הזה. שילמו לו 3 מיליון דולר, ובסוף שמו תמונה של הקוקה קולה החדש. ודאי, למה אני מספר את הסיפור? כדי להראות לך שלעולם אדם לא יכול להפסיד ממסירות נפש. וזו מסירות נפש מעבר לגדרי הטבע. וזה כזו פעולה, לא רק שהביאה לו 3 מיליון, אלא גם קורעת ממנו גזרות ברוחניות, כמו שאמרנו. שצריך מסירות נפש, כי אם לא, אז הקדוש ברוך הוא מביא על האדם צרות ובעיות, כמו שהביא את המן ואת פרעו ואת כל האחרים האלה האחרים. עכשיו נחזור רגע לשאלה, כבר שכחתם. אז בני המן מסתמה, הם באו להתגייר, גיירו אותם. הכניסו אותם לישיבות. אז אם מותר לבני המן להתגייר, אז למה לא? למה לא? למה בכלל הגיע להם הזכות? איך מגיע להם כזו זכות? התשובה, זה לא זכות שלהם, זה זכות אבות. יש להם זכות אבות. מי האבא שלהם? היטלר. איזה זכות אבות יש לילדים של היטלר? איזה זכות אבות? הזכות אבות שלו, של המן, שבזכותו כל עם ישראל חזרו בתשובה. אף על פי שהוא התכוון לרצוח את כולם, יצא מאז מתוק. גם זה זכות. אז אמרו, טוב, לך לא ניתן, כי סוף כל סוף אתה רוצח שפל, אבל הילדים שלך שלא חטאו, הם ייהנו מהזכות הזאת ויזכו להתגייר. עכשיו אני יש לי שאלה אחרת אליכם. המן, קיים איזה מצווה בחיים שלו או לא? מצווה מהיהדות. איזה מצווה הוא קיים? אתם יודעים, המן, הוא... המן היה מבוכרה. ספר, כל הבוכרים ספרים. תבוא לכל אמריקה, כל מספרה בוחרים. ואחר כך המן נהיה יהלומן ותכשיטן, הכי עשיר בעולם, גם זה בוחרים. כל המוכרי זהב, קונה זהב, אחלה, בוחרים ממולכים. אז הוא בא ממוצא בוחרי המן. הוא היה יותר עשיר מהחשברוש ששלט ב-127 מדינות וכולם שילמו לו מס. והמן משחד את החשברוש בכסף. עשיר, היו כמה עשירים בעולם. בעולם של הגויים המן היה הכי עשיר. בעולם של היהודים מי היה הכי עשיר? קורח. לכן אומרים עשיר כקורח.
בקיצור, עכשיו אני שואל אתכם שאלה, אמן קיים מצוות או לא? תגידו לי עכשיו, אם עכשיו חבר שלך בא אליך, אומר לך, תשמע, אני צריך ממך שתמכור לי אקדח. מה אתה צריך אקדח? אדם כזה עדין כמוך. אני מצאתי איזה מישהו עם מילן יוחסין עד לעמלק. עשיו, אליפז, עמלק, כל אלה. אילן יוחסין של כל המשפחה של הגויים האלה. זאת אומרת, ודאי הוא עמלק. ואני היום הולך לקיים מצווה שאף יהודי לא יכול לקיים בדורנו. מחול תמחה את זכר עמלק. תמכור לי אקדח. אומר, אם זו הסיבה, לא רוצה כסף. רוצה להיות שותף במצווה. קח את האקדח מתנה. הוא הלך, מחק את העמלקי הזה. זה שנתן את האקדח, השתתף במצווה? איזה מצווה הוא עשה? מסייע. כמו שיש מסייע לעוברי עבירה, יש מסייע לעושה מצווה. אז הוא מסייע לאדם שעשה מצווה. עכשיו, המן, הוא הכין עץ 50 אמה. בכוונה שלו היה לתלות את מרדכי. אבל בסוף תלו אותו ואת כל 10 בניו. 11 עמלקים נתלו. אז המן הוא מסייע לדבר מצווה. הוא סייע למחוק את זכר עמלק, הוא בנה את העץ. אז מגיע לו שכר או לא? מבחינה הלכתית. מה אתם אומרים? אם אתם תגידו לי, אבל לא הייתה לו כוונה, אז אני אקשה לכם מאוג. אוג למה שלח את אברהם להציל את לוט? שימות. אוג רצה שאברהם ימות. למה? כדי שיגנוב לו את שרה. איך הוא התפטר מאברהם? שלח אותו לקרב עם המלכים. ואוג קיבל שכר על זה שהוא ויסר לו, קיבל שכר. אז אתה רואה שאפילו התכוונת לרב יצא טוב, קצת שכר גם לך יהיה. אז המן מגיע לו קצת שכר. הנה לך השכר שנתנו לו, שהבנים שלו התגיירו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, הבנים של המן יכולים להגיד עליו קדיש? לא. אחרי שהם התגיירו. שגוי מתגייר, ההורים שלו הם כבר לא ההורים שלו, נכון? גר שהתגייר כקטן שנולד דמי, אין לו אבא ואמא, אין לו אחים אחיות, אין לו כלום. אין לו עם, אין לו שום דבר. הוא עכשיו נכנס לעם ישראל כמו תינוק שנולד. לכן הקב"ה רגיש מאוד לגרים. 36 פעמים כתוב בתורה לא להונות אותם, לא לצייר אותם, לא לגנוב מהם, לעזור להם, לאהוב אותם. כל מיני וריאציות. זה הכי הרבה פעמים מוזכר בתורה, הגרים. למשל, שמירת שבת, אותי בני ובניכם, כן? מוזכר 12 פעמים בתורה. לאהוב את הקדוש ברוך הוא, ואהבתם את השם, לאהבה וליראה, כל הדברים, הפסוקים האלה שאומרים, כמה פעמים מוזכר בתורה לאהוב את השם? 9 פעמים, בכל התורה. כמה פעמים כתוב לפחד מהשם בתורה, ויראת מאלוקיך? נו, כמה פעמים? 18 פעמים. כפול מאהבה, נכון? אז מה אתה אומר? הרבה אנשים אומרים, לאהוב את השם, לעבוד את השם מיראה, זה לא שווה. דרכי הדרכי נועם, הכל צריך להיות באהבה, בשמחה. מה זה הפחד? אתה מפחד מהעונש, מה פתאום? זה לא הדרך, השם רחמן, נכון? כל הזמן אתם שומעים את זה. זה אמת או שקר? שקר. שקר גמור. נכון שלעבוד את השם מאהבה זה מדרגה יותר גבוהה מאשר אתה עובד אותו מיראת העונש. זה ברור. הרמב״ם בעצמו אומר שיראת העונש זה שפה שנשים וילדים מבינים. כיוון שמי שלא עסוק ושקוע בתורה ורואה את האור שבתורה, אין לו שמחה גדולה. ומי שהוא לא בשמחה גדולה, אז הוא רק יכול להבין שכר ועונש ולפחד מהעונש. אבל מי שכבר תואם
המתיקות של התורה, מאור שבא מחזירו למוטב, ואי אפשר לחיות שנייה בלי זה, וזה כל החיים שלו, הוא כל היום שקוע בסוגיות, אחד כזה צריך בכלל לחשוב על העונש? מה הוא צריך? הוא באורות כל הזמן. כל הזמן הבן אדם הזה באורות. כמה כאלה יש? יש הרבה בני תורה. תראה, אין הרבה בני תורה בעולם ביחס לעולם, 7.5 מיליארד איש, אולי 150 אלף בני תורה יש. וכמה מהם הם במדרגה הזאת שאני אמרתי, אם היית אומר לי לנחש, הייתי אומר 1,000-2,000. קודם כל אתה יודע שהמצווה להיות בשמחה, האם זה אחד מתרי"ג מצוות? לא. אין בתרי"ג מצוות. לא כתוב בתרי"ג מצוות בעבירות שאסור להיות עצוב, ולא כתוב שצריך להיות שמח, למרות שיש ושמחת בחגיך, זה כן, שמחת יום טוב. אבל להיות כל הזמן בשמחה לא כתוב בתורה. ולא כתוב בתורה שאסור להיות בעצב, אבל כל ספרי המוסר והחסידות כולם מלאים באזהרות שמי שבעצב השכינה מסתלקת ממנו, נכון? או שמישהו שבכעס אז השכינה מסתלקת ממנו, ומי שבשמחה הוא מגיע למדרגות גבוהות. אז בעצם יוצא כזה דבר שאף על פי שלא כתוב שחייבים להיות בשמחה, אי אפשר לקיים אף מצווה כהלכתה ללא שמחה. לכן לא תרחו בכלל לכתוב כזה דבר ברור. ומי שבעצבות לא יכול לשמור שום מצווה כמו שצריך, בגלל שהוא בעצבות. אז השכינה מסתלקת ממנו, אז איך אדם ייהנה מהמצוות ואיך אדם יראה את האור של התורה. לכן זה, אתה רואה שכתוב בתורה, תחת אשר לא עבדתם את השם אלוקיכם בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. התביעה שלי אליכם, הרי כולם שמרו אז מצוות, דור מדבר זה, כן? אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר להם, ששמרו כולם כל היהודים במצוות, מתי זה היה? במדבר, בזמן שהיו הולכים במדבר עם משה. נכון, היה צלופחד שחילל שבת, היה כמה דתן ואבירם. עד לפני 220 שנה, כל היהודים בעולם היו מוגדרים כדתיים. נכון, זה לא, אני אמרתי גם, בזמן הנביאים היו רוצחים, ובזמן הנביאים היו מורדים, כמו שאתה רואה, קורח מרד במשה, והיו כל מיני בעיות בזמן שאול, ובזמן דוד, ובזמן מלאכים אחרים. תמיד היה פוליטיקות, תמיד היה שנאת חינם, וגם היה שפיכות דמים. הייתה גם עבודה... רגע, הייתה גם עבודה זרה. נכון, אני לא אומר שלא, אבל הרוב המכריע, עם ישראל, עד משה מנדלסון, איפה היית מוצא מחללי שבת? כל קהילה, אני למשל, אשתי פעם קנתה ספר בישול. כל שניים, שלושה דפים זה עדה אחרת. בוכרים, פרסים, גרוזינים, פולנים, יהודים בכל מדינה היו. ועכשיו הביאו תמונות מהדור הקודם, משהו כמו 60-70 שנה והלאה, על כל העדות. נגיד עכשיו רוצים אוכל בוכרי, תמונה של משפחות בוכריות. אוכל גרוזיני, תמונה של זה. אוכל של פולנים, מביאים פולנים איך היו בפולין. אם אתם תהפכו, הספר עבה יותר מהתנך, מרוב שיש שם מתכונים. אם אתם תראו שם את כל התמונות, חילוני אחד אין בכל הספר. בכל העדות, כל התמונות שהיו, כולם היו דתיים. לא היה אחד בלי כיפה, לא היה, כל הגברים היה להם סקנים, כולם. וכל אנשים עם כיסוי ראש, לא היה גם פירות אז, אז זה היה כיסוי ראש אורגינל, רסמי. כל העדות. אם היום ירצו לעשות ספר בישול של העדות, לפי איך שהעדות היום, אם תמצא דתי אחד בספר, תגמור עליו תעלל. נכון? יפה. אז אתה, אז קודם כל, לחץ חברתי עובד. רגע, רגע. אז אנשים פשוט, אני דיברתי עם חרדים מאיזושהי חסידות. הוא לבוש הכל, גובה עגול, הכל, אומר לי, בגלל שאני נמצא בחברה, חברה נותנת לי חינוך לילדים, זה מתאים לי, כל הארגון הזה. אבל אני אומר, מה, אני אומר,
קודם כל, אתה לא מחדש שום חידוש, כל אדם פה יודע את מה... אני אומר, כל אדם יודע את מה שאתה אומר, שתמיד יהיו מזויפים, ותמיד יהיה על כל מאה זה אחד שהוא לא בסדר. אף פעם לא היה מציאות שכל האנשים היו צדיקים, גם אף פעם לא היה מציאות שכולם היו רשעים. זה לא יקרה לעולם. כי לתמיד יש אנשים שיש להם יצר הרע, והתנך מלא בלשון הרע על אנשים גדולים שעשו עבירות. על דוד מדברים לשון הרע, על שלמה מדברים לשון הרע, על מנשה, על אנשים מנהיגים, מלכים, על אברהם אבינו אומרים דברים, תראה מה הרמב"ן כותב. זאת אומרת, אפילו הצדיקים הכי גדולים, אפילו משה עשה כמה טעויות ונענש. אז זאת אומרת, ודאי שהיו כאלה שהם לא בסדר. אבל הרוב המכריע שאומרים, שמדברים על, שאומרים רובו ככולו, מה זה רובו ככולו? אם יש 70-80%, אז כבר מתייחסים לזה שהכל זה ככה. נכון? אם אתה בא למקום, עיר 80% חילונים, 20% חרדים. לא קוראים לעיר הזאת עיר חרדית. אבל אם 80% חרדים ורק 20% מסורתיים וחילונים, אז כבר מגדירים את העיר כעיר חרדית. כי 80%, אבל יש שם 20% חילונים, חללי שבת. חוץ מזה עוד משהו אני אגיד לכם, תשמעו דבר מעניין. כל אדם שמתחיל לחזור בתשובה, נגיד שהוא רק מתחיל לאכול כשר, באים אליו החברים שלו, מה, חזרת בתשובה? אומר, לא, אבל אתה אוכל כשר. כן, אני התחלתי להקפיד בכשרות. טוב. אחרי זה בא אחד, התחיל להניח תפילין. מה זה, איציק? חזרת בתשובה? לא, למה? ראינו אותך היום הנחת תפילין. לא, אני התחלתי רק להניח תפילין, אבל אני חילוני, מה? בקיצור, הוא תורם איזה צ'ק יפה שאמן לבית הכנסת. מה זה, איציק, חזרת בתשובה? לא, אבל שלחת 10,000 שקל לבית כנסת. אתה בטוח שאתה חילוני? כן, חילוני. בקיצור, אפילו הולך מנחה וערבית. מה זה, איציק, חזרת בתשובה? מה פתאום, אני חילוני. אפילו שם ציצית. מה זה איציק? חזרת בתשובה? לא, אני חילוני. כל דבר ודבר ששואלים אותו, הוא עונה להם אני חילוני, מיד הם מקבלים. חוץ ממצווה אחת. שבת. ופה אתה רואה שכל היהדות לא סתם עומדת על שבת. אם עכשיו הוא התחיל לשמור שבת, ובאים אליו החבר'ה, מה זה? חזרת בתשובה? מה הוא יגיד? אני חילוני? אין כזה דבר חילוני שומר שבת. למרות שפעם איזה רב אמר לי, יש פה הרבה חששים. אמרתי לו, מה זה חששים? חשבתי, הוא מדבר על חשיש, משהו. מה זה חששים? חילונים שומרי שבת. רק לפני שאתה מרים ומתקיף אותי עם עוד שאלה, תן לי רגע לברוח ממך, לקרוא לך מה שאומר רבי נחמן מברסלב. בכוונה אני מביא אותו. למה? אם אני אביא את אחד הזועמים, תגידו, טוב, זה מידת הדין. תביא לנו משהו, חב"ד, ברסלב, עדינים, בשמחה, ריקודים. אורות. רבנו הבטיח, אורות. תביא לנו מהם מי שאומר שחייבים לפחד מהעונש. אז נשתכנע. מה אתה מביא לי רבנים זועמים שצועקים בדרשות? תביא לי מישהו, אתה יודע, שרוקדים ברחובות. אין מה לדאוג, תהיה בשמחה, רבנו יגאל אותך, תביא לי כאלה, נכון או לא? פר או לא? אם תשרה לאומה. בואו אני אקרא לכם. מה אומר רבנו נחמן מברסלב? אשרי, לפני שתשאלו אותי את המקור, שיחות ערן, סימן ה'. אשרי מי שאינו יודע כלל מספריהם. מדבר על ספרי חילונים, ספרי גויים. מישהו שלא פתח בחיים שלו ספר של, שהוא חוץ מתורה, כן? על זה הוא מדבר. רק הולך בתמימות. לא צריך הוכחות מדעיות, לא צריך לשמוע מה הפילוסופים אומרים. כל מה שהתורה אומרת, מקבל את זה כעובדה ונגמר, כן? רק הולך בתמימות ויש לו יראת העונש. שימו לב. כי עיקר העבודה בהתחלה יראת מחמת יראת העונש. ובלי יראת העונש אי אפשר להתחיל כלל בעבודת השם. אין בכלל מציאות להפך לשומר מצוות
בלי שתקבל פחד נורא ממה מחכה לך אם תמשיך לחלל שבת או לעשות עבירות אחרות. זאת חייבת להיות נקודת ההתחלה. עכשיו תקשו לי, מה, לא עדיף שאני אתאהב בהשם, איזה דרשן גדול, ואני אבוא לישיבה וילמד גמרא ושניים אוחזין, ואיזה יופי ואיזה עומק, ואני אהיה באורות, ואני בכלל לא יגידו לי מילה על העונש, ואני אהיה צדיק בלי כל זה, לא עדיף? התשובה היא לא. תכף תראו מה אומר רבנו, תשמעו טוב. אומר, כי בהתחלה, התחילה היא רק מחמת עירת העונש, ובלי עירת העונש אי אפשר להתחיל כלל בעבודת השם. ואפילו צדיקים צריכים גם כן עירה, כי עובדים מאהבה הם מועטים מאוד מאוד. מאוד מאוד, בקושי תמצא אחד מ10,000, כן? והעיקר הוא יראת העונש, כי היראה היא לה, כן, בגין דהו רב ושליט וכו'. היינו, מדבר עכשיו, יראת הרוממות, יש שתי סוגי יראה, יראת העונש ויראת הרוממות. לא כל אדם זוכה לזאת היראה, אבל עיקר העבודה הוא רק על ידי יראת העונש. אמרתם רק, אני מצטט ומדייק בלשונו, אצל רוב בני האדם, רבי נחמן מברסלב, שיחות הר"ן, סימן ה', מי שלא מאמין לי, יפתח שם ויקרא. יש הרבה מדומיינים, אני חזרתי בתשובה מאהבה, דמיונות, הכל דמיונות ואשליות, אף אחד לא חוזר בתשובה כמעט מאהבה, אפילו לא אחד מ100,000. מה שכן, אחרי שנכנסת העירה ואתה מבין מה חומרת מעשיך ואיזה מחיר תשלם, עכשיו אתה נגיד מתחיל ללמוד תורה והלכות, כי אתה לא רוצה להיות עם הארץ לנצח, אין עם הארץ חסיד, אי אפשר להיות צדיק בלי להיות מלומד, ואחרי שאתה לומד שנה, שנתיים, שלוש, מתחיל להיכנס בך אהבת השם. עכשיו תראו, יש שתי דרכים, סליחה, להתאהב בקדוש ברוך הוא. מי יכול להגיד לי מה הם? שתי דרכים בעבודת השם ששניהם יובילו אותך להתאהב בקדוש ברוך הוא. מי יכול להגיד לי מה הם? להסתכל בבואים? להסתכל בבואים? נקסט, מה הלאה? להסתכל במעשים של הקדוש ברוך הוא. זה אותו דבר, להסתכל בברואים. לימוד תורה, כבל אור. לימוד תורה, אור שבתורה. לימוד התורה הוא גורם לאהבה של השם. גוף האדם זה מה שהוא אמר, הבריאה. לימוד התורה הוא גורם לאהבה של השם. הוא אומר לימוד התורה, הוא אומר הבריאה. איזה מהם אמת? שניהם אמת. איזה מהם שיטת רש"י, איזה מהם שיטת הרמב״ם? רש"י לימוד, הרמב״ם בריאה. יפה מאוד. לא שהם חולקים זה על זה. לפעמים יושבים שני רבנים באותה ישיבה, אחד אמר, אפשר להידבק ולהתאהב בקדוש ברוך הוא מזה שמתבוננים בבריאה, בגוף האדם, בכוכבים, בדגים וכו', מתאהבים בהשם. והרב השני אמר, מזה שלומדים גמרא בעיון ורואים את העומק ואיך הכל מדהים ואיזה כוח היה לתורה וזה וכל, מכאן מתאהבים בהשם. האם שניהם חולקים זה על זה? לא. שניהם מסכימים ב100% אחד עם השני, רק כל אחד הבליט נקודה אחרת. הרמב״ם חידד את הנקודה איך מגיעים לוהבת את השם אלוקיך, מתוך שאתה מתבונן בבריאה ובנפלאות שהשם עשה ועושה לך כל רגע ורגע, מתוך כך אתה מתאהב בו. ורש"י מה אומר? מתוך לימוד התורה והאור האינסופי הזה של התורה, מתוך התורה אתה מתאהב בו. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בתפילת ערבית, לפני שאומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כמה ברכות אומרים לפני קריאת שמע בערבית? שתיים. למה צריכים שניים? אחד מספיק. בשביל מה צריך שתי ברכות לפני עשיית מצווה? איפה מצאת שתי ברכות לפני? על המצווה עצמה. יש לפעמים שהחיינו, אבל זה מצווה בפני עצמה. שהגענו לזמן.
אבל על המצווה עצמה, איפה ראית שתי ברכות? תשמעו טוב. הברכה הראשונה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר בדברו מעריב ערבים בחוכמה, פותח שערים, משנה עיתים, מחליף את הזמנים, סדר את הכוכבים, ברקיע, בורא אור, בורא חושך. על מה מדובר פה? בריאה. על הבריאה. שיטת מי זה? שיטת הרמב״ם. הברכה השנייה, אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו למטה. לכן, על כן, השם אלוקנו בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך ומצוותיך וחוקותיך לעולם ואל. כי הם חיינו וכולי. שומעים? שיטת מי זה? רש"י. יוצאים לידי חובה בשני גדולי עולם. גם הרמב״ם, גם שיטתו, גם שיטת רש"י. ומה ביד ואחרי זה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. לא כמו שאומרים באמריקה, ואהבת. מה ההבדל? באמריקה לא יודעים לדבר, אתם יודעים, זה גלות. אז יש הרבה תלמידי חכמים עצומים, אבל עד שהם מתחילים לדבר לשון הקודש, מבלבלים בין מלעיל ומלרע, בדקדוק, בין יחיד לרבים. זה לא שפת האם שלהם. אז איך הם מלמדים את הילדים בישיבות? הכל בשירים, כי שירים נקלטים במוח. לכן כתוב שאדם לומד, אפילו אם הוא לבד, ישיר את הגמרא. כל מה שאתה שר, אתה זוכר. לא רק זה, אנשים מגמגמים בשיחה נתקעים. תביא להם שיר, הם לא מגמגמים אף פעם. אף פעם. יש איזה אחד בניו יורק שהוא מגמגם מאוד בשיחה, קשה מאוד, הוא נתקע הרבה פעמים, תראה אותו שר בחתונות, מרביץ איזה חמישה, שישה שירים, וואו. שום גמגום, שום לא נתקע לו כלום. בקיצור, אז הניגון גורם שיזכרו, לכן בישיבות שרים את החומש. בראשית, in the beginning, ברא אלוקים, השם created את הארץ, דלן, ככה הם שרים. אז אחרי שבוע, הילד יודע את כל הפרשה בשיר. או שאתה רוצה לדעת את סדר הפרשיות. יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שהוא זוכר את כל הפרשיות בתורה בעל פה לפי הסדר? מתבלבלים. איך הילדים באמריקה יודעים? בראשית נוח לך לך, וירח הישרה. שיר. גם פה יש את זה. יפה מאוד. שיטה, אחלה שיטה. אז הם שרים, אז הם זוכרים. אז עכשיו רוצים ללמד אותם להגיד שמע ישראל. נכון? אז איך הם לימדו אותם? ככה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל... אבל אני, בא לי איזה רב אחד חשוב, וניצלתי את זה שהוא היה בדרשה, ואמרתי, כשאתם אומרים קריאת שמע, שלא תגידו ואהבת את... תגידו, ואהבת, אתם יודעים מה ההבדל? אף אחד לא ידע. אף אחד לא ידע. מה ההבדל? מה ההבדל? גם פה הרבה לא יודעים. ואהבת זה ציווי. אתה חייב לאהוב את השם. ואהבת זה פעם היית עובר. פעם היית אוהב את השם. אבל חס ושלום, היום כבר לא. תראה מה זה סילוף. רק מעצם זה איך שאתה מנגן את המילה, או שאתה מברך את השם, או שאתה מגדף, חס ושלום. אני אמרתי לזה, כן. בעזרה ירדו עם היהודים בבבל. אחרי 70 שנה הוא חזר לארץ ישראל, והיו אנשים שהתפחדו, התחתנו עם גויות. כתוב במסכת קידושין, 10 יוחסין עלו מבבל. אני רוצה להגיע לשאלה. כן. כן,
כאילו אתה אומר, אני אגיד לך. אני אגיד לך למה אני אומר. אני אומר, אומרים התורה ניתנה, תורה שבעל פה ניתנה בסיני, עם התורה שנכתב, מוחדת. וזה מראה שלהפך, שהתורה שנכתב, בזכות התורה שנכתב, שהיא נתקנתה בזמן בית שני, שמענו אותה בזה. מה נכתב? אני אגיד לך, תשמע, תשמע טוב. ומה התשובה גם בזה שתוך 70 שנה התפתחו? אז קודם כל, אני אגיד לך מה, תראה, היום רוב העולם, רוב העולם הוא חילוני בגלל האוניברסיטאות, וב-30 שנה האחרונות גם בגלל האינטרנט. אבל, אז לא היה מידע של כופרים כזה בכל מקום. בשביל לראות כפירה, היית צריך ללכת למקום של כופרים. היהודים חיו בגטאות, חיו בקהילות, כולם הלכו לישיבות, וכולם היו שומרי מצוות. לכן לא היה כל כך מציאות שבן אדם ייכנס לאתרים של כפירה, או יישב באוניברסיטה 5 שנים עם כופרים, עד שבסוף הוא יהיה כמותם. אבל אתה צריך גם לדעת, שהיה חורבן בית ראשון, הקדוש ברוך הוא בדרך כלל נותן לבן אדם יותר מצ'אנס אחד. פעם ראשונה פשענו, סרחנו, כעבור 70 שנה, כשברוך הוא נתן לנו הזדמנות שנייה, ונבנה בית שני, ועכשיו בואו... 70 שנה זה קרה, זה השאלה. השאלה שלי, למה ב-70 שנה של הגלות, עד שחזרו שוב, ב-70 שנה האלה, זה השאלה שלי, אבל... מה ב-70? מה קרה ב-70 שנה? למה קרה נישואים, למה נישואים עם גויים, ילדים עם גויים, הלא עזרה בא, אמר להם, חבר'ה, תגרשו את כל הגויים. התחתנתם עם גויות, זה לא בסדר. קודם כל, אתה יכול לשאול בדיוק את אותה שאלה עכשיו, איך קרה שב-20 שנה מאז שיצא האינטרנט, אולי 100,000 חרדים נהיו חילונים? למה? זאת אותו דבר. אני שואל שאלה על ה-70 שנה האלה. כך 30 שנה מה שבאו עושים. אבל תגיד לי, אני שואל אותך שאלה, שאני הייתי, אני שואל אותך בדיוק את אותה שאלה. אבל אני עונה לך באותה שאלה, שאני הייתי ילד בבית ספר גורדון בכיתה ח' היה... שמע טוב, אתה לא מקשיב. תקשיב. רגע, שנייה. בסדר, תשמעו טוב. שאני הייתי ילד בכיתה ח' היה לנו אחד בבית ספר, אנחנו לא היינו בבית ספר דתי. כולם היו ילדים חילונים, 400 ילדים חילונים. בקיצור רבותיי, ילד אחד בכיתה ח' התחיל לעשן סיגריות. בכיתה ח', כמה אתה? בן 13-14? כל בת ים, לא בני ברק, כל בת ים רעשה וגעשה והזדעזעה שהילד הזה התחיל לעשן סיגריות. לא אשכח איך ההורים היו בלחץ. אני לא אשכח, אבא שלי אמר לי, תיזהר שכל פעם הבחור הזה בא, תברח. שלא תהיה איתו ושלא תהיה לידו. כולם רעדו. למה? ילד בכיתה ח' עישן סיגריות. חלפו 30 שנה. אתה אומר 70 שנה, אני אומר 30 שנה, פחות. 30 שנה חלפו, כל ילד שני נרקומן לגמרי, ומלאים בקשקושים וקעקועים ואוכלי שרצים ומחללי שבת, וחצי מהם הומואים. תסביר לי, אתה שואל איך ירדו מהדרך ב-70 שנה, אני שואל איך ב-30 שנה ממה שהיינו מזדעזעים מסיגריה הגענו להיות חלאות המין האנושי. את זה תסביר לי. אני רואה בכל מקום שאני הולך. אני רואה את מצביעי מרץ, בשבילי הם חלאות המין האנושי, לא בשבילך, בשבילי הם כן. אתם שומעים? אז אתה רואה אותם כצדיקים, ואני רואה אותם כחלאות. אז עניתי לך, 70 שנה זה הרבה זמן כדי לרדת מהדרך. אני מכיר בחורי ישיבה שלפני 10 שנים היו צדיקים גמורים, והיום הם, השם ירחם מה הם נהיו, ב10 שנים. מה זה, איך קרה? ההידרדרות של הבן אדם היא מהירה מאוד. כל יום הוא יורד עוד קצת ועוד קצת, עד שלא נשאר ממנו זכר.
זה ברור, זה דברים ברורים. מה אתה חושב, לוקח 1,000 שנה להידרדר? והיום, היום, אתה רואה בעצמך שיש אנשים שתוך 2 נהיים גויים גמורים. היו לפני 2 חסידים בישיבה, עכשיו הוא כבר עם גויה חי. דרך אגב, השאלה שלך היא לא לגיטימית מסיבה פשוטה מאוד. אתה שכחת שכתוב בתורה שבני ישראל אחרי 49 יום, אחרי ששמעו את השם וראו את יציאת מצרים, וראו את כל הניסים, והשם דיבר איתם מהר סיני, ונתן להם את 10 הדיברות, ורקדו סביב העגל ואמרו אלה אלוהיך ישראל, ורצו לגויות לעשות איתם עבירות. לא 70 שנה, 7 שבועות. אז מה אתה מקשה? אז אני עכשיו נתת לך דוגמה, תוך 49 ימים רצו לגויות. הגמרא אומרת, לא ביקשו לעבוד עבודה זרה, אלא כדי להתיר להם את העריות. חבר'ה, אני אגיד לכם, בזה שאתם מסתובבים, אתם סתם עושים מאומה. שאל, עניתי, עוברים הלאה. הלאה, חבר'ה, מתקדמים. בקיצור, רבותיי, אז למדנו היום כמה דברים חשובים לקראת סיום. קצת על החיסונים, הרב, קצת משהו על החיסונים. תינוקות, בני 5, משהו. משהו חדש. לגבי, רגע, אני עוד עדיין לא סיימתי לענות לגבי מה שאתה אמרת על תינוקות שנשבו, שבאמת רוב הפוסקים כמעט של דורנו סוברים שהחילונים של היום הם לא תינוקות שנשבו. אני רוצה להגיד לך גם למה. שיטת רש"י, ככה מביאים בהלכה יומית מהרב עובדיה יוסף זצ"ל, שם יש שאלות כאלה, אז שאלו על החילונים. גם הרב יצחק יוסף עשה על זה דרשה, יש את זה בווידאו, שהוא פוסק כמו אביו שהם לא תינוקות שנשבו. אבל אני גם רוצה להגיד לך למה. רש"י, גדול המפרשים, הוא מסביר מה זה תינוק שנשבע. עכשיו, אתה יודע, המקור של המילה הזאת, תינוק שנשבע לבין הגויים, זה שבאו עכשיו הגויים, חטפו תינוק יהודי מהעריסה, או ילד בן שנה, חטפו אותו, לקחו אותו למדינה אחרת, נתנו אותו לאיזה זוג גויים שגדלו אותו וגידלו אותו עובד אלילים. הוא לא יודע בכלל שהוא יהודי. אפילו לא זוכר שהוא נולד יהודי. אז עכשיו הוא גדל, נהיה או נוצרי, או בודהיסט, או מוסלמי, או שאתאיסט, כל מה שלימדו אותו הוא נהיה. האדם כזה ודאי, לא צריכים להיות גאון, גם לא צריכים להיות רש"י ולא צריכים להיות הציפורן של רש"י. כל טמבל מבין שאדם כזה לא יענישו אותו בשמיים, לא על חילול שבת, ולא על אכילת טרפות, ולא על זה שלא הייתה לו מזוזה, ולא על זה שלא הניח תפילין, לא על זה שלא אכל מצה בפסח או שאכל חמץ, ודאי לא יענישו אותו על זה. כי לא היה לו אפילו הבנה מה זה הדברים האלה, הוא מעולם לא שמע עליהם. על מה כן יענישו אותו? על זה שהוא לא חיפש את בורא עולם. איפה אתה טמבל? אתה לא רואה כל העולם הזה מסודר, יש משגיח, הכל בצורה מופתית, חוקי הטבע לא משאירים צל של ספק שיש לעולם הזה בורא כל יכול ברמה שאי אפשר לדמיין מה זה אפילו. איך לא חיפשת אותו? על זה יענישו אותו. שאלה שנייה, רש"י אומר, כל מי שיודע שיש לעולם בורא, מדרך תבונה, כן? זה כל אדם, אין אדם בעולם שיגיד שהעולם הזה נהיה במקרה. טיפשים, יש אלה שאומרים את זה, הם לא שפויים. אז כולם מבינים, אפילו הקוס פלסטיק הזה, שנהיה עכשיו כפול במחיר. פי שלוש, סליחה. כן? אז ה-KKK החליטו להעלות את המחירים, זה נהיה פי שלוש. היה K1, נהיה פי שלוש. המבין יבין. מי שיבין, הבין. מי שלא, אני אסביר לו פעם אחרת. זה מסוכן פה מול הגיסטה פה במצלם. בקיצור, אז עכשיו, הקוס הזאת, יבוא מישהו ויטען שנהייתה לבד עם הפסים הסימטריים? אם אדם יגיד שהיה פיצוץ במפעל ויצא הקוס, כולנו נשלח אותו פה כאן לברבנה, זה קרוב, חולון בת ים 10 דקות. כולנו ברגל ניקח אותו, בוא חמודי, בוא ליברמן, בוא ניקח אותך עכשיו לברבנה לשבוע טיפול. כן, אז מה, למה? הוא טוען שזה נהיה מפיצוץ. אז מי יכול להתייחס לאדם כזה נורמלי בחייך? אבל אף אחד מהם לא מאמין, זה סתם שטויות, זה דרך לנגח את הדת. אז כולם מבינים שיש לעולם בורא. אז רש"י אומר, מי שמבין שיש לעולם בורא ושמע שיש כזה דבר תורת ישראל, רק שמע שיש כאלה שטוענים שעם ישראל קיבל תורה. ושמע שיש כזה דבר שבת, הוא כבר לעולם לא יכול להיות תינוק שנשבע.
כי הייתה עליו החובה לבוא ולברר. והראיה שרשי צודק, לא שהוא צריך מאיתנו ראיות, ודאי, אבל כדי לסבר את האוזן, זה שיש קרוב למיליון או יותר בעלי תשובה, שלא ידעו כלום מהחיים שלהם, עד שפתאום הבינו באיזה דרשה בערכים, או לא יודע מה, או הרב זמיר, על נפלאות הבריאה ועל הבורא, ושמעו כדרך אגב שהתורה היא מן השמיים, יש בה הוכחות שהיא לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודעת, ושאמרו שהיום המיוחד זה יום השבת, כי זה הם רואים את כל הארץ, יש דתיים ויש בתי כנסת ושכנים ובני דודים, כולם יודעים שיש פה שבת. אז ממילא, כל אחד מאלה שלא בא לברר, האבון הוא אך ורק עליו. ואלה שביררו חזרו בתשובה. אז לכן אין להם שום טענה להגיד שהם תינוקות שנשבו, זה שטות, זה לא מתחיל אפילו. תינוק שנשבע זה אחד שממש גנבו אותו, חטפו אותו. הוא היה לו מושג שיש כזה דבר עם ישראל בכלל. יש כאן כאלה בארץ, אני לא אומר שלא. הם בעיקר או בקיבוצים או בצפון תל אביב, מקומות כאלה. אבל שם, יש אחד חילוני בחולון שלא יודע שיש בורא לעולם, אין כזה דבר. יש חילוני אחד שלא יודע שיש כזה דבר תורה, כל החילונים שבאים לבר מצווה בבית כנסת, איך שנכנסים לבית כנסת, מה הדבר הראשון שהם עושים? ישר באים לפרוכת, ככה עם הידיים, סיפור אהבה, בינם לבין הכתיפה. שומעים? אפילו הם עברו את האהבה הכי גדולה בעולם. מהי האהבה הכי גדולה בעולם? האהבה הכי גדולה בעולם, מהי? בין המעשן לסיגריה שלו. המעשן מת בשבילה, והיא מוכנה להישרף בשבילו. אני שרופה עליך, אני מת עלייך. אחלה אהבה, ושניהם, איך אומרים, בדיל ויעבור מן העולם. בקיצור, כן. יש אנשים, אני נולדתי לבית דתי. לא יותר קל לי לשמור שבת, יש לי חברים, בסביבה ששומרת שבת, לא יותר קל לי. אני טוען, אני טוען שמי שנולד לבית דתי ולא חרדי אדוק, הוא יותר תינוק שנשבע מאשר קיבוצניק שלא שמע בחיים שלו כלום. תשאל אותי איך זה יכול להיות. פשוט מאוד. אלה כבר מקובעים בשיטתם. הם דתילונים. 50% שומרי מצוות, 50% רשעים. למשל, הם שומרים שבת? שומרים, מן הסתם שומרים. מה הם עושים במוצאי שבת? הולכים לקולנוע. מדליקים טלוויזיה, רואים את כל הפרוצות שם, השמאלניות בטלוויזיה. רואים את תרבות יוון מהבוקר עד הלילה. הולכים למשחקי כדורגל. הולכים לתיאטרון. כל היום עם האייפון פרוץ. אז אלה אי אפשר לקרוא להם צדיקים. 50% צדיקים, 50% רשעים. אלה! פי! אלף יותר קשה להזיז אותם בדת מאשר בור ועם הארץ שמעולם לא שמע שיעור. ואני אביא לך ראיה לזה. ראיה לזה. אני כמה פעמים בדרשות שלי היו לי תימנים שבילדותם היו דתיים ולאט לאט ירדו מהדת והם כביכול מחזיקים מעצמם שהם אדוקים, דתיים, הם קוראים בתורה יותר טוב ממני וממך ביחד. יש להם גרסא דינקותא, אפילו תרג'ום הם יודעים. גם יסבירו לך הכל בארמית, והם חללי שבת וכל מיני דברים, כן? עכשיו, לשנות אחד כזה פי אלף יותר קשה מאשר איזה אחד שנולד בסיביר. ואני אביא לך ראיה לזה. יום אחד אני מקבל טלפון, הרב, אתה פנוי במקרה הערב? במקרה הייתי פנוי. זה היה לפני קרוב ל-20 שנה. אז אמרתי, כן, דווקא, מה מדובר? יש היום פה בניו ג'רזי, חצי שעה מהבית שלי, יש היום משפחה שהם יושבים לא עלינו שבעה, והלילה היו שם 150 חילונים. משפחה פופולרית, הם חזרו בתשובה הבעל והאישה, האישה יושבת שבעה על אבא שלה. הזדמנות היום לבוא לתת דרשה. יהיו שם אנשים שבחיים לא שמעו דרשות. כמובן שאני שומע כזה דבר, מה זה רץ? כמו ברגל. אמרתי, אין שום בעיה, אני מגיע. עכשיו אני מגיע, באמת, היו שם 150 אנשים. בדרך כלל שאומרים לך 150, בסוף זה 70, כן? אבל היה 150, והם ישבו, זו וילה גדולה, ישבו ככה בצורה של חטא, צמוד לכל הקיר, ועוד היה כיסאות באמצע.
קיצור, אני מתחיל לדבר. על מה אני מדבר? על ההבדל בין היהדות לשאר הדתות. אז קודם כל אני מתחיל לספר איזה שטויות יש בנצרות, איזה דת זאת. בשלוש דקות אתה מבין שזה לא מבורא עולם. יושב שם איזה ישראלי אחד עם ג'ינס וג'קט מאור וקוקו, צמה מאחורה, צמה ארוכה, כלואה, כמו הצמות של הילדות. יש לו צמה כלואה ככה, כמו חלה לשבת. אצלו כל השבוע שבת. בקיצור, הוא עושה לי ככה. תחליף נושא. הוא יושב פה, אני פה, והוא פה, אז השלישי רביעי פה משמאל. ויושב לידו איזה בריון אחד כזה. ואני ממשיך. הוא אומר לי, תחליף נושא, אמרתי לך. אמרתי, החצוף הזה, אני עוד יותר מוסיף אש למדורה. הוא אומר, למה אתה לא מחליף נושא? ואני אומר, מה זה, מה, הוא עד כדי כך חצוף? טוב, שמענו אותך פעם, פעמיים, שלוש. Let's go, מה אתה? שחרר. פתאום זה שלידו, הבריון, קם, תפס את הכיפה, שם אותה על הכיסא, וואלה, אני הולך. כזה מוזר, לא היה לי 30 שנה. אני הולך. אם אני נשאר כאן עוד 10 דקות, אני חייב להתגייר. פתאום הבנתי למה החצוף הזה הוא בעצם לא חצוף, הוא מנסה להציל אותי מבושות. יושב לי שם גוי בשיעור, הוא בא לנחם. דרוזי מהצפון, מאיזה כפר פה בצפון, ליד לסוריה. אז אומר לו הישראלי עם עצמה, אז תהיה גבר, תישאר ותתגייר. יצא לו חרוז, תישאר ותתגייר. אז הוא אומר לו, אם אני אשאר ואתגייר, יהרגו אותי בכפר. אני גמרתי עם כל המשפחה שלי. תתביישו לכם, יש לכם כזאת דת. ותראו איך אתם כולכם. תספר לרב איפה אתה הולך אחרי השיעור. הוא שילם ביוקר על התחליף נושא. בקיצור, קם הדרוזי הזה והלך. אני ממשיך, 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 נגמרה הדרשה. איך עכשיו נזכרתי בדרשה הזו? בזכות מה שאתה שאלת על התינוק שנשבע. סוף הדרשה, באים לי זוג נחמד כזה, אקדמאים, אשכנזים, ישראלים, מדברים עברית רעותה, אתה ישר קולט, אנשים אינטליגנטים. שלום, קוראים לנו כך וכך, ופעם ראשונה בחיים שלנו שמענו שיעור תורה ויהדות. מעולם לא שמענו מילה אחת של יהדות. ולמרבה הפלא, אנחנו הקמנו את מפלגת שינוי בישראל. כדי להילחם בכפייה דתית. וכשראינו שאנחנו לא מצליחים להיכנס לכנסת, נתנו את המפלגה במתנה לטומי לפיד. זכותו יגן עליו. הליצן הגדול. נתנו את זה לטומי לפיד, שהיה מאוד פופולרי אז, והוא כבר נכנס לכנסת. ועכשיו, בשעתיים האלה, הבנו כמה טעינו. באמת לא ידענו מה זה יהדות. תראו מה זה בני אדם. הולכים, מוסרים נפש, ולא יודעים אפילו מה הם עושים. כיוון שראיתי שמטבעם הם לא נראים לי אנשים רעים, לא מאלה של היום, השמאלנים הרעים האלה, שלא יושנים בלילה רק כדי לרמוס את כולם ואת התורה. לא כאלה אנשים. סתם באמת בתמימות הם עשו מעשה נורא. מיד אמרתי להם, אני דווקא מוכן לבוא אליכם ללא תשלום הביתה, אם תארגנו אצלכם שיעור לכל החברים שלכם, אני מוכן לבוא לתת דרשה ולהוכיח שהתורה היא מהשמיים, שקופיות והכל. מה? נשמח מאוד. בקיצור, התיידדנו. הלכתי אליהם הביתה, דיברתי איתם, הם התחילו להראות סימנים שמתחזקים, עוד שיעור הם באו. אני הייתי מדבר באותה תקופה כל שבוע בעיר הזאת, באיזה מסעדה, הם התחילו לבוא כל שבוע, חזרו בתשובה מלאה. עכשיו, יום אחד האישה הזאת באה אליי, תראו איזה סיפור, אני אומר לכם, רק על הסיפור הזה צריך לעשות דרשה שלמה. האישה הזאת באה אליי, אומרת לי, תשמע, יש משהו שמעיק על מצפוני. מה? שאבי נפטר,
לא ישבתי עליו שבעה. א', לא הייתי בכלל קרובה לדעת. וב', אמא שלי סיפרה לי ולאחותי, יש לי עוד אחות, שני אחיות, אמא שלי סיפרה לי ולאחותי שאבא ברח לרומניה עם איזה גויה, בגד בה ועזב אותנו. אז כיוון שגדלתי עם כעס גדול נגד אבי, וגם ככה אני בכלל לא דתייה, אז לא ישבתי שבעה. אבל עכשיו מהדרשות הבנתי כמה זה חשוב לנשמה, מה אתה מציע שאני אעשה? אבל רגע, היא אומרת לי, בסוף התברר שאבא שלי באמת לא בגד ולא כלום. כעבור 7 שנים מהיום שהוא הסתלק, הופיע אצלנו נציג מהממשלה, מהצבא, וגילה לנו שאבא שלנו היה סוכן מוסד, מרגל ברומניה, וצ'אוצ'סקו הרודן תפס אותו ועינו אותו כמה חודשים בכלא עד שהוא מת מהעינויים. זאת אומרת, שמו טוב, בן אדם חילוני, סוכן מוסד, עובד עבור המדינה, מנסה להציל את הארץ, חודשים עינו אותו, אני רק יכול לדמיין מה עשו לו הדיקטטור הזה וחייליו ברומניה לפני 40 שנה, לא יודע, 30 שנה, מתי שזה היה. זה בוודאי לא פיקניק. אז אמרתי, טוב, אם ככה, גם לא אמרו עליו קדיש, לא כלום, נכון שקדיש בעיקר מועיל בשנה הראשונה, אבל מה יש להפסיד? בישיבה אומרים אצלנו במילה קדיש על הנפטרים. אם את רוצה, כל חודש תשלחי כסף לבחור מהישיבה, כמה שאת יכולה, והוא יגיד שנה מעכשיו קדיש על אבא שלך. היא אמרה, מה, אני אומר לכם מילה במילה מה היה. היא אומרת, אם אני אשלח $100 בחודש, זה בסדר? אמרתי, בסדר גמור. לאן לשלוח? נתתי לה את הכתובת, נגמר. 3 חודשים חולפים. יום שישי 11 בבוקר, אני גם זוכר איפה הייתי. את הדברים כאלה אתה לא שוכח, שאתה מקבל את הטלפון. היא מתקשרת בבוקר, מבועלת, רועדת בטלפון. כבוד הרב, אתה לא תאמין מה קרה בלילה. מה? אבא שלי בא לי בחלום, רבותיי, 17 שנה מאז שהוא נפטר. 17 שנה. אבא שלי בא לי בחלום, את מצילה אותי, את לא יודעת כמה סבלתי, שלא תפסיקו, אתם מצילות אותי. מסתבר שאחותה גם השתתפה בקדיש, אז אתם, שניכם, אתם מצילות אותי. היא אומרת לי, ככה היה. זה אחרי 17 שנה שהוא נפטר. ועוד עבר עינויים, רבותיי. לא מחקו לו את העבירות של החיים, את החילולי שבת, כמה חודשים של העינויים. ועכשיו, אחרי 17 שנה, בן אדם עוד היה בגיהנום, סובל איסורי מוות, והבת שלו חזרה בתשובה, והתחילו להגיד עליו קדיש, ופתאום נתנו לו רשות משמיים לבוא ולהגיד. תראו מה זה דבר הזה. לא יאומן כי יסופר. בקיצור, הזוג הזה נהיו צדיקים גמורים. אבל אתה רואה, אלה למשל מסכנים, אלה תינוקות שנשבו. אתה רואה, הזוג הזה, הזוג הזה ודאי היו תינוקות שנשבו. לא בטוח שהם יקבלו עונש על מעללי לפיד הליצן. לא בטוח. למה? כי אם הם לא היו תינוקות שנשבו, אתה יודע מה היה מחכה להם בעולם הבא? כי כתוב בתורה, בתנ"ך, שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם כפרי מעלליו, לא כמעלליו, כפרי מעלליו. הפירות שיוצאים מהפעולות של המצוות שלך עד סוף הדורות, אתה מקבל עליהם שכר או עונש, אם זה עבירות. אחד פתח דיסקוטק בתל אביב, באים מאות בני נוער בשבת לחלל שם שבת, סמים, מוזיקה של גויים, גילויי עריות, משכבי זכר, כל הדברים האלה שעושים פה בתל אביב או בשאר המקומות. הבן אדם הזה כבר 30 שנה מת. את המועדון הזה הוא פתח בשנות ה-90. עכשיו הוא כבר מת 30 שנה. כל יום ויום שהדיסקוטק הזה עובר, כל העבירות שנעשים שם, אפילו שכבר זה לא בבעלותו. מישהו אחר כבר קנה את זה, ועוד מישהו קנה את זה, כבר 4 ידיים זה עבר. כיוון שהוא מקים של המקום, כל העבירות שיעשו שם ויעשו בגלל המקום הזה,
גם בעקיפין, על הכל הוא נענש. וזה מה שכתוב, ספרי חיים ומתים נפתחים בראש השנה, ספרי חיים מבינים, אבל למה ספרי מתים? הם כבר נשפטו ביום המוות. אלא כל שנה מחשבים מה השארת בעולם, איזה ילדים השארת, מה הם עושים, מה הם לא עושים, איזה ישיבה השארת, כמה בעלי תשובה עשית בכסף שלך, כמה כספים תרמת, כמה דיסקים חילקת, ומה יצא מזה? אז עכשיו, מראש השנה ועד עכשיו, מחשבים, ראובן כהן, 750 מיליון מצוות, הכנסת אותו לישיבה, כל השנה למד תורה, כל זה נכנס לך לחשבון. אבנר לוי, הוא לא לומד כל היום, רק שעה ביום. אז 60 אלף ליום, כפול 365 ימים, תפילין כל יום, 365 מצוות תפילין, תלית 365 מצוות, כמה ברכות הוא עשה השנה, 20 אלף ברכות, כל זה נכנס לך לחשבון. לטוב ולרע. אני פעם שאלתי, הרי כולנו יודעים מה שכתוב בראשית חוכמה במסכת גיהנום, שיש שבעה מדורי גיהנום, שאול, תתייבן, בור, צלמוות, כל מקום והשם שלו. וזה כולם מוזכרים בתהילים, בפסוקים. ויש את המדור השביעי שהוא התחתון מכולם, שנקרא תחתית הארץ. ושם כתוב בזוהר, שם יורדת הזוהמה של כל הנשמות בשישה מדורים העליונים שהתלבנו מהעבירות שלהם, מה שאמרתי בראשית הדרשה היום מהקליפות, שורפים את הקליפות האלה באש רוחנית, כדי להסיר אותה מהנשמה, כדי שהיא תוכל לראות שוב את האור של השם. יש לך מיליארד קליפות, גיהנום הוא שורף אותם, זה מקום כואב אמנם, כמו להסיר קעקוע, כואב מאוד. אבל עוד טיפול, עם הלייזר, עוד טיפול, עוד טיפול, אחרי 20 פעם ששרפו לך את המעיים, ירדה עירית, החברה שלך מהתיכון, ירדה לך מהיד. יש איזה אחד בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, יש לי בעיה. חזרתי בתשובה מהדרשות, אבל אני לא יודע אם מותר לי להניח תפילין או לא. אמרתי, מה, אולי יש לו בעיות בבטן, משהו. אני אומר לו, למה, מה, אתה סובל מהבטן? גזי, מה? אומר לי, לא, אני בטמטומי, בעוונותיי הרבים, כי הכרתי תמונה של החברה שלי על, על הזרוע שלי, והיא לא בדיוק צנועה שם. עכשיו, כל פעם שאני מרים את השרוול, אני צריך להסתכל בפרצוף איך השאלה. אז מותר לי? הרי כתוב, לא תטור אחרי לבחם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. אתה תסתכל על תמונה של אישה לא צנועה, במיוחד אחד שיש לך אליה תאווה, או הייתה על כל פנים. ודאי שעשו. אז מה לעשות? להניח עם, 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 עם עיניים עצומות, או שאולי זה תומה שהתפילין נוגע בזה? שאלה רצינית מאוד זה עכשיו. שאלה, כי אם זה עבירה, אז מצווה הבאה והעבירה אינה מצווה. מה אתם אומרים? אולי על יד אחרת שלי. שאני אחרי יד אחרת. אז שאלנו פוסק, הפוסק אמר שיעשה קעקוע חדש על הקעקוע. על זה שצובעים את הכל בבז'. ידעתם שיש קעקועים שצובעים את האור? נגיד אדם יש לו פיגמנטים, כל מיני כאלה, מזריקים איזה צבע בז' וזה מחליק את הזה. זה לא נקרא קעקע, הרב עובדיה פוסק בתשובה שקעקע מהתורה זה כתובת. אותיות שכותבים, לא ציור, כתובת קעקע כתוב בתורה. דברים שכתובים, כמו איזה טמבל שכתב, כמו איזה אחד שכתב, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ואחד שעשה איזה ציור של ציפור, זה שכתב שמע ישראל מקבל פי אלף יותר עונש מההוא שצייר ציפור. כי זה דאורייתא וזה דרבנן. זה רק סתם לסבר את האוזן. אז הרב עובדיה צירף כמה סניפים, יש פה מצוות תפילין, אי אפשר לבטל מצוות עשה, וזה אות וכולי, והתיר לו לעשות. בעיה לשים ביד אחרת, כי כתוב, היה לאות על ידיך, והגמרא דורשת יד כהה. היד החלשה שלך, עליה שמים את התפילין. מי שכותב ביד שמאל, הוא שם את התפילין ביד ימין מבחינה הלכתית. מבחינת הזוהר, הקבלה תמיד שמים ביד שמאל, כנגד הלב. בלי קשר יד קהה או לא יד קהה. אז מה עושים היום הסמלים?
אלה שכותבים ביד שמאל, הם מניחים ביד ימין בתפילה, ואחרי התפילה שמים את זה גם ביד שמאל לשנייה בלי ברכה. ככה יוצאים לשני השיטות, גם השולחן ערוך וגם לזוהר. לא, אין שום הפסק. כל שנייה שהתפילין עליך זה מצווה בפני עצמה. אין הפסק. גם אם אדם שם את התפילין בלי ברכה, הוא יוצא לידי חובה במצווה עצמה. הברכה זה רק תוספת, מדרבנן. אבל המצווה עצמה נעשית איך שהתפילין נגעו באור, וקשרת אותם, יש לך כבר את המצווה. לא, יכול לשים אחד של רשי על יד שמאל, ולרבנו תם, לשים על ידי... אבל רבנו תם זה לא עיקר הדין, אז הוא לא יוצא לידי חובה. אם אדם יניח רק רבנו תם, הוא לא יוצא לידי חובה אפילו פעם אחת בחיוב תפילין. יש לו עידור, שזה עידור, שמים את זה כעידור, זה לא, אי אפשר לברך על רבנו תם. אסור לברך על רבנו תם. אם רבנו תם היו יוצאים לכתחילה, אז עד רבה, נברך. יש, דרך אגב, הרבה לא יודעים, יש, אני חושב, 24 סוגים תפילין. אנחנו מכירים רשו רבנו תם ושימושה רבה, אבל יש עוד 21 שיטות. הבנתם? אז השיטה להלכה, זה מה שדנים את האדם בשמיים, שיטת רשי. אני רוצה לסיים, רבותיי, לסיום. אז באמת אני רוצה רק לרענן לכם את הזיכרון, תדעו לכם, שהרבה פעמים הקשבחו מביא עלינו פחד ובעלה לטובתנו. גם הקורונה הזאת ממררת לנו את החיים. חיסונים, בעיות, גרם למחלוקת נוראית בעם, תומכי חיסונים, מתנגדי חיסונים. הגענו למדרגה שיש פה אנשים במדינה שפלים, שיא השפל, שמאיימים על גדול הדור, בנם של קדושים, רב חיים קניאבסקי, שירצחו אותו. כן, כן, כן. זה קיצוני לגמרי. כן, כן, אנחנו נרצח אותך. זה קיצוני לגמרי. מי אדם? אדם, איפה אבישי? אבישי. אתם שומעים? מאיימים עליו שירצחו את גדול הדור. איפה הגענו? תארו לכם עכשיו, מישהו היה אומר לרב עובדיה, נרצח אותך. חותכים אותו לחדים. מי יכול להקל כזה דבר? מדובר כאן על בן של הסטייקלר. תשמעו, שתבינו מי זה רב חיים. חזון איש היה דוד שלו. אבא שלו גדול הדור סטייקלר, בעל רוח הקודש. שומעים, הבת שלו היא בת של הרב אלישיב. חתן של רב אלישיב, אחיין של חזון איש, בן של הסטייפלר, איך אומרים? מכל הכישורים שלו הוא גדול הדור, מכל הכישורים. אתם יודעים את המעשה שהיה איתו שהוא התלבט מהם הסימני חגבים הכשרים בתורה? אתם יודעים, התימנים בתימן היו אוכלים חגבים. לא היה הרבה מה לאכול, אז היה רק קמח ומים. כל המאכלים התימנים זה הכל בצק. כי לא היה, היה עוני שם. ואם כבר בא מכת הרבה, שהיה מגיע מדי פעם, היו תופסים את הרבה ומתגנים את זה במחבד ואוכלים. וזה טעם, שאלתי איזה תימנים מתימן, הוא אמר, וואלה, טעים מאוד. אני אומר לו, מה זאת אומרת, טעים, איך אתה יכול להסתכל על זה ככה עם השניים האלה פה מקדימה? הוא אומר, זה כמו צ'יפ של מקדונלד. בקיצור, אז הם היום מתגנים את זה, והם אומרים שהטעם של זה כמו צ'יפס שרוף קצת. טוב, בכל אופן, אנחנו הספרדים והאשכנזים והחסידים, אסור לנו לאכול חגבים. למה אסור? כי אין לנו מסורה. אנחנו לא אכלנו את זה בשיטה, אין לנו מאב לבן מסורה. אבל הם היה להם מסורה. עכשיו רב חיים הוא מתלבט, כי כתוב כל מיני בספרים קדומים שיש לו על הבטן באיזו צורת חטא, והוא לא ידע בדיוק איזה מהחגבים כשר ואיזה לא, כי לא כולם כשרים. צריך סימני כשר. איך שהוא מתלבט, נחת לו על הסטנדר בישיבה החגב כזה. זה כתוב בספר המעשה הזה. שאלו אותו אם זה נכון גם, כי לפעמים אנשים ממציאים סיפורים. הוא אמר שבאמת זה כך היה. כשבחו זימן לו חגב כשר שירדוק את הבטן שלו, יראה איך הוא נראה. בקיצור, בלי כל קשר, זה סתם דחפתי את הסיפור הזה על הדרך.
אז רבך, לפני 40 שנה, רב בן ציון אבא שאול דיבר, היה איזה אירוע לכבודו של רב עובדיה יוסף, החברותא שלו משכבר הימים, והוא אמר ככה, וחכם בציון לעולם לא יחניף לאדם שלא הגיע לו. לעולם, זה היה כלל ברזל אצלו לקיים את דברי ארוחות צדיקים, לעולם לא להחניף למישהו, עזוב רשע, רשע זה גם לנו אסור להחניף, למישהו שהוא יחסית בסדר, אבל לא במדרגה להחניף לו. בקיצור, אז רב בן ציון אמר, יש חמישה בעולם שיודעים את כל התורה כולה. אין דבר שהם לא יודעים אותו, על בוריו. מי הם? התחיל להגיד, אחד, הרב אלישיב, זה היה בין 30 ל-40 שנה הדרשה הזאת. שתיים, חכם עובדיה יוסף. הרב עובדיה אומר, צריך להיות כמעט בין 100. תלך 30-40 שנה, אז הוא היה בסביבות בין 65 באותה תקופה, שרב בן ציון דיבר עליו. הרב אלישיב, הוא נפטר גיל 102, הוא היה צריך להיות בין 112. תוריד 35 שנה, בסביבות 80 הוא היה, 78, הרב אלישיב, אז. הרב קרויזרט מבלגיה, לא מזמן הוא נפטר, גם היה גדול הדור באירופה, לא יודע בין כמה הוא היה באותו זמן של הדרשה, הסטייפלר והבן שלו רב חיים קניאבסקי שהיה בן 50, 50 זה ילד במונחים של תורה, בקי בכל התורה כולה, אין סוגיה שהוא לא בקי בכל הפרטים של הגאוניות, העיון שלו והבקיאות שלו הוא מביל. אדם כזה קדוש, הוא רואה אותך עם שעון, הוא משתגע. כשאני באתי אליו כמה פעמים, אמרו לי, תוריד את השעון, תעשה ככה, תעשה ככה, תוריד את הכובע, שבטעות הכובע לא יהיה למעלה. למה? הוא מקפיד כחוט השערה. בקיצור, אז אחד כזה, יש פה מתנגדי חיסונים שאומרים לו, נרצח אותך. חולה נפש. עכשיו אני... לא רוצה עכשיו להיכנס לסוגיה הזאת, כדאי חיסונים, לא כדאי, כי במילא זה לא יעזור כלום. כל אחד עושה מה שבא לו, אף אחד לא נכנע בפני חכמים, לכן אין טעם לדבר על זה, גם אני מצטער שדיברתי על זה בכלל. כי במילא אף אחד לא שומע. רק יוצא מזה עוד יותר שנאה, ועוד יותר כללות, ועוד יותר איומים, ויש אנשים הפסיקו כבר להקשיב לדרשות, כי הדרשן מבחינה פוליטית לא מתאים לאג'נדה שלהם. אתם מבינים מה זה? זה דבר מוליך לדבר. לא שאני צריך אותם, אם היה תלוי בי אני הייתי מעיף אותם מהדף שלי, אני לא רוצה כאלה אנשים אצלי בדף, מעדיף שיהיו לי 30,000 אנשים כשרים וטובים ונכנעים בפני דעת תורה ורוצים לעשות את רצון השם, מאשר 250,000 ש80% מהם פרחחים, לא רוצה אותם, מה אני מחפש כמויות? מחפש איכות, לא מחפש כמות, בקיצור לא משנה, לא, אין לי בעיה שבן אדם מתנגד לחיסון. טבעי, הוא מפחד, הפחידו אותו, יש פה בלי סוף הפחדות על הדבר הזה. אבל יש לי בעיה שבן אדם מדבר לרבנים הכי גדולים בעולם כאילו הם כלבים שלו בחצר. זה על הנכד שלו, לא עליו. גם עליו, עליו, עליו אימו. אבל הרוב זה על הנכד שמאים. לא, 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 עליו, עליו אימו, עליו ברצח. נרצח אותך ונרצח את הסבא שלך שמתיר שפיכות דמים. ככה הם אמרו. הוא שובה לרופא שלו. בדיוק, בדיוק. הרב קניאבסקי, הוא החליט, בעקבות ההסבר של הרב פירר, שכל הרופאים פה בארץ כולם מודים שהוא יותר גדול מהם ברפואה. הרופאים מודים. כל מה שאנחנו יודעים, הוא יודע תמיד יותר מאיתנו בכל סוגיה ברפואה. והוא בדק את ה-mRNA הזה, החיסונים החדשים, והוא אמר לו לרב שגדול הרווח יותר מההפסד. לא שלא יהיו בעיות, תמיד יהיו בעיות. אבל ביחס למה נרוויח, למה שנפסיד, בלי זה ימותו פה מאות אלפים, ואם זה מתו כמה אלפים, זה כל העניין. לא לצעוק, הפרחחות הזאת לא מתאימה פה. את יכולה להגיד את הדעות שלך במקום אחר, את לא צריכה לצעוק פה. בקיצור, מה הנקודה? הנקודה היא... שהאנשים האלה רוצים לקפות את דעתם על כל מי שלא מוצא חן בעיניהם. ואם הם לא עושים את זה בדרך נועם, אז הם עושים את זה בצעקות. ואם לא בצעקות, אז בכללות. ואם לא בכללות, אז באיומים. ואם לא באיומים, אז באיומי רצח. ולא באיומי רצח, הם גם מנסים לרצוח. כבר היו גם דברים כאלה. לכן, אני רוצה להגיד לכם רק דבר אחד. תשמעו טוב.
עכשיו שבן אדם הוא קנאי בנושא מסוים, למשל, יש אדם כל הזמן תיקון הברית, תיקון הברית, תיקון הברית, תיקון הברית, רק כזה הוא מדבר. יש אדם שבת, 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 מצווה הזאת היא הבבת עינו, על זה הוא מוכן למות אפילו. הוא רץ, מדבר על שבת, כל מיני. יש אדם, תורה, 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 תורה. זאת אומרת, כל אדם יש לו עניין שהוא קנה אליו. למשל, יש כאלה פעילים נגד הפלות, מתנדבים באפרת. הם עומדים בבתי חולים פה בהתנדבות בכל הארץ, ליד החדרים שרוצחים שם תינוקות, וכל בחורה שבאה לשם לעשות הפלה, הם מתחננים בדמעות אליה, לשכנע אותה לא לרצוח את התינוק. בהתנדבות, בלי כסף. עומדים שם שנים, מהבוקר עד הלילה, והם כבר הצילו אלפי ילדים מרצח. אז אני שואל את עצמי, שאני רואה אנשים שיושבים 15 שעות ביום ומפיצים כל דבר שרק יש נגד חיסונים. נשאלת השאלה, למה הם עושים את זה? בואו נדון אותם לכף זכות שאכפת להם מחיי אדם. הם חושבים, סיפרו להם שהחיסונים הרגו הרבה אנשים והחיסונים יהרגו כאן מיליונים והם שומעים כל מיני פייק ניוז וכל מיני דברים ובקיצור הם משוכנעים שכבר מתו פה 100,000 איש והתשקורת מחביאה את זה והם בשיטתם. בסדר, זה זכותם להאמין מה שהם רוצים, כל אדם ושכלו. אבל אני שואל את אותם אנשים שאלה אחת, רק שאלה אחת, זהו, שיחשבו מה שרוצים. אם אתם כל כך קנאים לחיי אדם, שזה דבר נפלא, זה דבר נפלא שאדם רוצה להציל חיי אדם. מצוין, מי שמתנהג, רופא, מתנדב בהצלה, נהג מגן דוד, זה אנשים שכל היום עסוקים בהצלת חיים, יפה מאוד. אם אתם כאלה קנאים להציל חיים, אני שואל רק שאלה אחת, למה אתם לא נלחמים ב-40,000 תינוקות שרוצחים פה במדינה כל שנה ורצחו 2 מיליון מאז קום המדינה? זה כבר מוות ודאי, ודאי, כל יום 3,500 תינוקות נרצחים פה במדינה, כל יום. איפה אתם? איפה אתם אם כל כך אכפת לכם מילדים, מחיסונים, 1 מ-1,000 ימות, אולי. מה עם ה-3,500 שמתים כל יום? צבועים, לכו לשם תצרכו, איפה הייתם עד היום? זהו זה, שיענו לי על זה. הם לא מודעים? כולם מודעים שיש כאן מערכת של רציחות של תינוקות, וחלק מהם בעצמם עשו הפלות, אז הן מודעות טוב מאוד, בתקופה שהיו חילוניות. זה דבר מאוד נפוץ פה, לצערנו הרב. אז אני שואל, די כבר, אם אתם כל כך אכפת לכם מחיים, תלכו במקומות שבאמת רוצחים אנשים מהבוקר עד הלילה, בוודאי, לא אולי, אולי, אני לא מכחיש, אולי באמת כמה אנשים ניזוקו מזה, אני לא יודע, אבל גם על הצד שתגיד שעל כל 1,000 שקיבלו אחד ניזוק, מה היה בלי זה? אני בן אדם שעושה חשבון, המדינה הגיעה ל-6,000 מתים, נתנו את הזריקות הראשונות, ירד ל-0, 6 חודשים חלפו, עוד פעם עלה, עוד 2,000 מתו. נתנו את הבוסטר, עוד פעם ירד ל-0. עכשיו עברו כמה חודשים מהבוסטר, עכשיו בזן חדש, עוד פעם מתחיל לעלות. מה רואים מפה? פשוט מאוד, מתמטיקה פשוטה. מזריגים נוגדנים, יורד כמות המתים. אחר כך שהנוגדנים נחלשים, עולה כמות המתים. אז החיסון עובד או לא? עובד, אז מה אתה משגע אותנו? אז נכון שאחד ימות ואחד יקבל דלקת ואחד לא יודע מה, אבל הם ביחס לכמה ודאי היו מתים, זה לא אפילו אחוז של אחוז. אחוז של אחוז. אם אני ודאי עומד למות, ויש תרופה שהורגת 1 מ-1,000, ואני ודאי עוד שעה עומד למות, אני אקח את התרופה הזאת או לא? חייב, שוטה לא ייקח, אבל זה הורג 1 ל-1,000. אבל אתה עכשיו ודאי מת. אז ודאי שאני אקח, כי זה מקטין בהרבה את הסיכויים. ולכן רבותיי, כל זה הקדוש ברוך הוא עושה כדי לנסות אותנו. לא היה כזאת שנאת חינם כמו בשנתיים האחרונות מבריאת העולם. רק בגלל הקורונה. אם תראו כמה מיליארדי קללות יש באינטרנט רק על הנושא הזה, לא תאמינו. אי אפשר לספור. אי אפשר לספור איזה לכלוכים ואיזה ביזיונות ו...
כל זה על הדבר המטופש הזה. אתה לא רוצה, תסתכן, מה אתה רוצה? מה? מה אתה רוצה שנעשה? עכשיו הם אומרים, לא, אבל כופים עלינו, הממשלה, הממשלה זה חבורה של אנשים שוטים. לא למדו, לא שנו, לא יודעים מימינם ומשמאלם, חלק מהם בגרות אין להם אפילו, לא גמרו כיתה י"ב. יש ביניהם פושעים, יש ביניהם מאפיונרים, יש ביניהם מחבלים, יש ביניהם סוטים, חולי נפש, כל מי ומי התקבצו לממשלה הליצנית הזאת. אתה מצפה מהם לקבל החלטות ברוח דרכו של בורא עולם? איפה אתה חי? באיזה דמיונות? מה, יש להם איזה דעת תורה? אנשים עם כיפונת על הראש הפכו לאויבי התורה הכי גדולים בהיסטוריה פה. זה בכלל שייבה. אתם מבינים מה אני אומר או לא? לכן מי שמצפה שממשלת ביבי או ממשלת בנט או הליצן השלישי הם אלה שיגלו אותנו מהקורונה או ידעו לקבל החלטות על סגרים וחיסונים, הם לא יודעים כלום. אבל דבר אחד אני יכול להבטיח לכם, עם כל התיעוב שיש לי אליהם, בדבר אחד אני לא חולק, הם מנסים להציל חיים. למרות שהרבה מהם רשעים. הם לא רוצים שימותו פה 100, 200, 300 אלף. לכן, שביבי הביא את החיסונים לישראל הראשון, נתתי לו ישר כוח ענק, למרות שביבי מחלל שבת. אסור להכניף לו, אסור לתת לו שום מחמה. תסתכלו, ברוחות צדיקים, בן אדם שמורד בקדוש ברוך הוא. כמובן שהוא לא הרע ביותר, אלה הרבה יותר גרועים ממנו, האלטרנטיבות שלו. הוא הרע במיעוטו, ויש לו גם הרבה זכויות. הוא גם עשה הרבה דברים למען העם. אבל דבר אחד, מה שאמת, אמת. אתה אוהב את הבן אדם, אתה לא אוהב אותו, אתה מסכים איתו בדברים אחרים. הבן אדם הלך, התקשר 20 פעם בלילה למנכ״ל פייזר, אלינו תביא ראשון, כי הוא ידע אם הם יתחילו בארצות הברית, ייקח שנתיים עד שיגיע לפה. אז אתם מה חושדים? שביבי נהפך לנאצי? שביבי רצה עכשיו להרוג פה אלפים של אנשים? מה הטענה נגדו? אני לא מבין מאיפה בא הטמטום הזה. מה אתה טוען על הבן אדם? תטען שהוא מחלל שבת, תטען שהוא שקרן, תטען שהוא קיבל סיגרים, תטען מה שאתה רוצה. אבל לטעון שהוא רצה להרוג כאן אנשים יהודים, אתה צריך להיות חולה נפש כזה לטעון כזאת טענה. מי שטוען שביבי היה לו כוונה להביא לכאן חיסונים כדי להרוג אנשים, צריך להשפז אותו באברבנל. אדם כזה לא מצטרף למניין. הבנתם? ואני האחרון שתומך בו. האחרון, תסתכלו במשך השנים כמה פעמים קטלתי אותו על השטויות שהוא עשה. אבל מה שאמת, אמת. מה אתה מוציא על אנשים קצת? ביל גייטס, היטלר החדש. 100 מיליארד דולר הוא שכנע אנשים לתת לצדקות לכל מיני חולים ואנשים. החליטו להפוך אותו להיטלר. אנשים אין להם גרם של שכל. הם לא עושים חשבון, לא עושים, לא שוקלים. לפני שהם יורים ומאשימים וממציאים כל מיני קונספירציות. לפני שנה הם אמרו שה-5G של האינטרנט נעשה בשביל לפזר את הווירוס. מי שמבין קצת, הוא התגלגל על הרצפה מצחוק מהטענה המטומטמת הזאת. מה שייך גלים של טלפון או רדיו לווירוס בדם? מה הקשר של זה לזה? זה כמו שעכשיו יגיד, אתה רואה את המצלמה הזאת? היא מפיצה קורונה. זה בערך אותה טענה. זה בערך אותה טענה. עכשיו שוב, אני לא אומר לכם תתחסנו, לא אומר לכם אל תתחסנו. אני אומר, צריכים לשמוע בקול גדולי הדור. התשעה רבנים הכי גדולים בעולם, כולם פסקו להתחסן. הרב אמרמי אמר, אני מתחסן כי גדולי הדור פסקו. אמרו לו, ואם תהיה משותק, אמר כבוד גדול, לשמוע בכל חכמים, אם זה המחיר שאני צריך שלם, יהיה לי מה לבוא לשמיים. אני משותק בגלל ששמעתי לגדולי עולם. זהו, אל תדאג, מצבך יהיה טוב בשמיים. לא תפסיד. אתה חייב לציית לגדולי תורה. וגדולי תורה פסקו לקבל, תעשה בתמימות, ועשית ככל אשר ירוך, אני מה הסיפור, מה? יהיה, לא יהיה, הרי אם אתה צריך למות, לא יעזור לך שום דבר, שברוך הוא ימצא אותך באשר אתה שם. אז אתה רק מצווה להשתדל, מה ההשתדלות? הרב פסק לעשות, אני עושה, אני חושש, כן, הפחידו אותי עם כל הפייק ניוז, כן, זה עובד, ההפחדות האלה עובדות, עובדה ששליש מהעם לא התחסן, הכל זה מהפייק ניוז. אני כל מי ששאל אותי, שהלכתי אני מעל 2,000 להתחסן, ואחד לא היה לו רשרוש אפילו, כלום.
שום דבר, לא כאבים, לא חום, לא התעלף, לא דלקות, שום דבר. כל האנשים שאני מכיר, משפחה, ילדים, זה כולם עשו, אחד לא היה לו שום בעיה. להפך, כולם ניצלו והיו במקומות עם אנשים עם קורונה ולא נדבקו בכלום. באים אנשים אחרים, טוענים טענות אחרות, הוא יודע אם זה אמת או לא. תעשה מה שאתה מבין, אבל למה אתה מדבר נגד גדולי תורה? למה אתה עושה כאלה דברים בפומבי, אתה מדבר נגד גדולי הדור? אתה יודע מה זה לפתוח את הפה נגד רב חיים קניאבסקי, לדבר נגדו בפומבי? זה הדבר הכי אבזוי. נגד הרב אדלשטיין, בן 96, 97, 90 שנה של תורה בלי הפסקה. נגד חכם שלום כהן, נגד הרב יצחק יוסף, נגד הרב מזוז, 80 שנה של תורה, בן של קדושים. גדולי הדור אומרים לך לעשות, שתוק! אין לך ביטחון ואמונה בחכמים, לפחות תשתוק. מה נהיית פעיל? לך תהיה פעיל נגד הפלות, לך תהיה פעיל נגד מצעדי תועבה, מביאים עלינו חורבן. מתים פה אלפים כל שנה בגלל הסוטים האלה שהולכים פה ברחובות לירושלים. אלה מביאים עלינו שואה. בגללם איראן התחזקה, בגללם חמאס התחזק, בגללם חיזבאללה יש לו 100,000 טילים מקוונים לכל נקודה בארץ. הם הביאו עלינו חורבן. לא רק שאתה לא מדבר נגדם, אתה עוד הולך להצטלם איתם, כל הסוטים האלה. שם תמונות שלהם בדפי פייסבוק שלך. מותר בכלל לעמוד ארבע עמות לידם, מורדים בבורא עולם? למה עליהם אתה לא כזה קנאי? למה על המחללי שבת אתה לא כזה קנאי? למה על כל השחיתות פה, שכולם פה גונבים בממשלה ושודדים, על זה אתה לא קנאי? זה הרבה יותר דחוף מאולי הזריקה תעשה לך דלקת איזה יום. תאמינו לי שזה הרבה יותר דחוף. יש עיקר ויש תפל. לא באתי להגיד, מובטח שאף אחד לא ייפגע מהחיסון. לא יודע, אולי כן. הכל העניין של מזל ו... אבל מה שכן, אני אומר, אם אתה כבר כזה קנאי לחיים ולאמת ולתורה, תתמקד במה שבאמת חמור. לא בדבר כזה שולי. זה שולי, ביחס לדברים האלה שמביאים עלינו חורבן. אתם יודעים, אחד, יש איזה אחד, הוא החליט, היה לו גמח לעזור לאנשים בעיר, הוא החליט לקנות לכולם מזוזות מהודרות. אמרו לו, אדוני, אנחנו לא תרמנו לך בשביל לקנות לאנשים מזוזות, לתת להם אוכל וכל זה. אז הוא אמר להם, ככה, אני, יש סיבה למה אני קונה להם מזוזות. מה כתוב על מזוזות בקריאת שמה? וכתבתם על מזוזות ביתך וישעריך למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה. אמר להם, תשמעו, אני עד היום השקעתי ברופאים, בתרופות, בחיסונים, במה שרק יכולתי כדי להאריך לאנשים חיים, נכון? יש לי גמח שמטפל בחולים, כמו הרב פירר, עולה מיליונים לטפל בעם. הגעתי למסקנה שאנחנו כולנו קטני אמונה. אני החלטתי לקנות לכולם מזוזות מהודרות. כי בתורה כתוב על מה מקצרים חיים. יש פה הרבה אנשים מזוזות בגודל של הבלוטות הזה, קטנות. אני יודע מה כתוב בפנים שם בכלל. אז אני החלטתי לקנות לכולם מזוזות מהודרות, וזה מועיל בהרבה לכל התרופות ולכל הדברים. למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע, אדוני אלוהי אבותיכם, לתת לכם כי מהשמיים על הארץ. זאת אומרת, אתה רואה בתורה מה גורם לקיצור חיים. או שכתוב, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, מה מיד מגיע אחרי, ועבדתם מהרה מעל ארץ הטובה. אתה רואה, התורה אומרת לך מה מקצר חייו של האדם. מחלל שבת, מות, יומת. על זה תמסור נפש. אתה דואג על מוות? איפה האמונה שלך בבורא עולם? מחללי שבת פה מביאים אסונות וטרגדיות. משכבי תועבה, מצעדי סוטים, מביאים עלינו חורבן. כתוב שזה עונש מוות בסקילה וקראת. וכל מי שמסייע להם, הוא נתפס באבונם. ומי שלא מוחה בהם, נתפס באבונם. יש איזה אחד, שהוא גם כן מהסלבריטי פה, הגדולים. הוא היה מקשיב לי שנים, עד היום.
והתחיל להתחזק בדעת, נהיה שומר שבת. עכשיו, אני אמרתי לו כמה פעמים, אני לא מבין אותך, אתה בתוכניות האלה, שמים אותך בחבר השופטים, אתה מחליט מי יעלה, מי ייפול, אדם עלה לך לראש. איך זה שבמשך כל התוכניות האלה, מילה אחת מוסר לא אמרת לכל הסוטים האלה שרואים אותך? איך פעם אחת לא דיברת על הדעת? הרי אתה כל הזמן אומר לי, אני מת עליך, אתה מפציץ, אתה מדבר חזק, אני לא אוהב את אלה הפר ו... אז למה אתה לא אומר כלום? אומר לי, מה לא אומר? אין תוכנית שאני לא מדבר. איפה? תראה לי. אומר לי, מה אתה תמים, הכל הם חותכים בעריכה. הם לא... אני אומר, אפילו היום בבוקר הנחתי תפילין, הם חותכים את הקטע הזה. אמרתי לו, מה זאת אומרת חותכים? אומר לי, מי האורחים של כל התוכניות האלה? כולם מהמצעדי תועבה. כולם, גאה, אני גברים, אבל כמו נשים הם. מה אתה מצפה? שאלה ישימו משפטים כמו בעזרת השם, או הנחתי תפילין, או מחלל שבת, או דברים כאלה, הם ייתנו לאנשים לשמוע? הכל הם חותכים. הכל הם חותכים. אז אני אמרתי לו... ברור, ברור, שר הבריאות. צנזורה. שר הבריאות שהוא דואג טוב טוב למלאכי חבלה שיהיו בריאים. זה התפקיד שלו, לדאוג שהם לא יקבלו בטעות קורונה. המלאכי חבלה שלא יהיה להם כאב ראש ושיעול, אחר כך הם לא יוכלו לבוא להרוג. יש שאלות לפני שמסיימים? שאלות. הרב, בבקשה. שאלה. חבר אמר ש... בנט לא מצטרף למניין, בנט לא יכול להיקבר בבית קברות יהודי, בנט הוא בוגד בעם ישראל, תסתכל בהלכה מה כתוב על בוגדים, חזקיהו גרר את אביו על מיטה של חבלים, את אבא שלו קשר לסוס, יש לו דין של מויסר, גרר את אבא שלו על חבלים, מותר לגרור את אבא שלך, נגיד אבא שלך היה מחלל שבת, עכשיו הוא נפטר, אתה עושה לו קבורה מכובדת, מנסה לארגן לו קדיש, משהו. איך אפשר לגרור את אבא שלך, אתה מלך כזה צדיק, לגרור אותו במיטה של חבלים? מסבירים המפרשים, כי הוא לא היה רשע רגיל, הוא היה בוגד. בוגד בעם ישראל זה קטגוריה בפני עצמה. מי שנותן לאחים המוסלמים 53 מיליארד דולר, שקל, בזמן שעכשיו באים לקצץ לישיבות את המעט שנתנו להם, או שהוא מעדיף לתת לחתולים 12 מיליון ולא ללומדי תורה, אין רשע יותר ממנו בכל כדור הארץ. לכן ודאי שאסור לצרף אותו למניין, אסור לתת לו להיכנס לבית כנסת בכלל. אצלי הוא לא היה נכנס, זה בטוח. גם אם הוא היה מסכים לשלם מיליון דולר להיכנס שבת אחת, לא הייתי מכניס אותו. וכל מי שעכשיו שומע את זה, לא יכניס אותו ואסור לדרוש בשלומו. זה מויסר, אתה יודע מה זה מויסר? אין לו עולם הבא, הוא לא מצטרף למניין, אסור להגיד לו שלום, אסור להתחתן עם הילדים שלו, אסור לעשות איתו ביזנס לעד או לעולמי עולמים. זהו. גם אורבך וגם הקהנה הזה, כולם. הרב עובדיה זצ"ל, ברוח קודשו, לפני 10 או 11 שנה, אמר, מה אתם קוראים להם הבית היהודי? זה בית של גויים, שונא השם, שונא ישראל, בית יהודי. ראה את זה בעיניים הצלולות שלו. אז זה אז, הם לא היו אחוז מהרשעות שהם היום. גם אז הם היו דתילונים ומחללי שבת ובוואטסאפ כל השבת. זה לא שהם היו צדיקים אי פעם, אבל להפך מימנים לבוגדים ושותפים של החמאס והג'יהאד, זה לא חלמנו. אם הרב יכול לעשות את השיעור לרפואת הרב מאיר ניסים, זה היית צריך להגיד בתחילת השיעור, אבל אף על פי כן, אף על פי כן יועיל, שהשיעור הזה יהיה גם לרפואת הרב מאיר מזוז בן קמסנה? זה הרב מזוז הגדול מבני ברק, הוא לא מרגיש טוב? מה יש לו? רפואה שלמה, אוי ואי. גם לעילוי נשמת רבקת בת אסתר, וכל מי שאתם רוצים עכשיו להגיד לי, עד הבוקר, לעילוי נשמתם. תודה רבה רבותיי. רגע, עוד שאלה אחרונה.
כן. ואנחנו יודעים בארצות הברית שיש הפרדה של דת ומדינה, ואנשים מאוד יודעים מה הרב חושב. מה הרב חושב? האם נכון שבישראל תהיה הפרדה של דת ומדינה? אלה סתם סיסמאות ריקות מתוכן, הפרדת דת ומדינה. מה זה הפרדת המדינה? מדינת היהודים, הקיום שלה היחיד זה הדת. זה צריך להיות המדינה. אין כזה דבר מדינה. יש עם ישראל, קודשא בריחו, תורה ודת. זהו. והדת היא כבר אומרת איך לנהל את המדינה. וככה צריך להיות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצג על שבחו...